שעוסק ב... הנה ההקלטה, בקיימות, באוצרות עכשווית, כקרקע לקיימות חברתית ופוליטית, ויש לנו שני אורחים, אבל תכף אני, רק נועה אולי, שהיא הממונה על הפעילות באיגוד המוזיאונים ואיקום בישראל, אולי את רוצה להגיד כמה מילים? כן. רגע, לא שומעים אותך. Okay. ערב טוב לכולם, נעים מאוד, מי שעוד לא יצא לו להכיר אותי. אני מחליפה את מעיין לוי, התחלתי בתפקיד בספטמבר האחרון. וכמו שאתם בטח יודעים, אנחנו ממש בישורת האחרונה של, של ההרשמה לאיגוד, אז באמת מי שעוד לא נרשם ממש מוזמן, גם ליצור קשר במשרד וגם להסתכל באתר שלנו. כל האנשים שעובדים במוזיאון יכולים להיות חברי איגוד, אז אם אתם גם מכירים על כל, או יודעים על קולגות שלכם שהם לא חברים, אז אני ממש מפצירה בכם לעודד אותם. לאיגוד יש 8 פורומים שונים, כשכל פורום מתעסק בתחום אחר, אז כמו שאתם יודעים אנחנו כרגע בפורום עוצרות, יש לנו את פורום האוספים והרשמים, פורום שיווק, נגישות, עיצוב, פורום אונליין ודיגיטל ופורום ותיקות וותיקים. כל אחד יכול לקחת חלק בפורומים. המטרה היא באמת לתת גם כלים מקצועיים וגם לייצר מפגשי העשרה. אני אשים לינק בקומנטס ואתם תוכלו להירשם לפורומים השונים, לרשום את עצמכם בפורומים השונים. וזהו, והולכת להיות לנו שנה נהדרת, אירנה בנתה תוכנית מאוד מאוד מעניינת, ואני מאוד מאוד שמחה להתחיל את השנה איתכם, אבי ונועם, אז אירנה, שיהיה לנו ערב נהדר. כן, תודה רבה, נועה, ותודה על כל העזרה בארגון של ה... של הערב הזה, ותודה גדולה לרז סמירה, שהיא יו"ר ארגון המוזיאונים ואיקום ישראל, על העשייה שלה המאוד נרחבת, והתמיכה והעידוד וההתעקשות על השיח, על השיחה בכל התחומים שקשורים לאוצרות ואומנות עכשווית במסגרת איגוד המוזיאונים. ובאמת מבחינתי ומבחינתנו המפגשים האלה הם גם פלטפורמה, גם לדיונים לפעמים פרופר מקצועיים מבחינה טכנית נגיד, וגם, ובעיניי גם מאוד מאוד חשובים לדיונים על נושאים מהותיים שאנחנו נתקלים בהם כעוצרים וכמי ש... מנסים להיות חלק מהתשתית התרבותית שלנו כבני אדם, והתשתית הזאת היא מאוד עדינה ומורכבת ושברירית, והעשייה של כולנו אני חושבת היא מהותית כחברה, כחלק מהחברה ומהזהות שלנו כאנשים בעולם. ולכן חשבתי באמת לדבר על הנושא הזה של המלאכים האוצרותיים, כן, שמתקיימים במוזיאון ובגלריות ובמקרה וגם במסגרת מוסדות חינוכיים, בעצם מונעים על ידי המחשבה שהאומנות היא מנוע לשינוי, לחשיבה מחודשת ומתחדשת על נושאים חברתיים ופוליטיים קריטיים, ובעצם הם אתר, האוצרות היא אתר של ביסוס ערכים קהילתיים ואוניברסליים. ובמובן הזה היא מאפשרת לנו את הקיימות, את היכולת כן להמשיך ולפעול כקולקטיבים וכיחידים. והזמנו את שני האורחים הנכבדים שלנו היום, כי הם פועלים בשתי, ממקומות שונים, אני חושבת שהם נפגשים בהרבה מובנים, והעשייה שלהם פורסת, מניפה מאוד מעניינת בעיניי של
של עיסוק מתמיד, מתמשך, בסוגיות ובמחשבה על אוצרות שוב כאתר של שינוי, כאתר של מנוע של חשיבה על על סוגיות חברתיות ופוליטיות. יש לנו את אז נועם, דוקטור נועם סגל, שהיא יוצרת עצמאית, והעשייה האוצרותית שלה בסוגיות החברתיות ופוליטיות מתפרסת על גם על ארצות הברית, על אירופה, וכמובן גם בארץ, אבל היא בעצם חיה בניו יורק, ואני חושבת שמאז שאת, מאז תחילת הדרך שלך, הסוגיות האלה עוד מאוד מובנות בתוך העשייה שלך, ואת דוקטור אבי סבג, הוא מייסד ומנהל בית הספר מוסררה, ועוצר ראשי של הגלריות, שהוא ישוחח כעל המקום, של מוסררה, המקום כנקודת מוצא רעיונית וחברתית לעשייה אוצרותית וחשיבה שהיא אוניברסלית, שיוצאת אל הבינלאומי וחוזרת אליו. אנחנו, נועם תתחיל ואחר כך אבי, ובסוף נקיים שיחה, אתם מוזמנים לשלוח שאלות בצ'אט, ואז אנחנו כמובן נשאל את הדוברים. אז אם אנחנו יכולים להתחיל, אז אני קצת אדבר קצת על נועם, עוצרת, חוקרת ומרצה של אומנות עכשווית. בשנה האחרונה הייתה חלק מצוות העוצרים של הביאנלה ה-12 בברלין, חלק מצוות העוצרים של פרונט אינטרנשיונל טריאנלה, עצרה תערוכה הישראלית באמריקן יוניברסיטי מיוזיאום, את מן הסתם תזכיר, תדברי עליה, תערוכת יחיד לברכה אייטינגר בפריז, ב-2020 עצרה את אורורה, ביאנלה לאומנות, פרפורמנס וסאונד וניומדיה בדלאס, טקסס, ונועם עבדה עם חללים בינלאומיים רבים, כמו פלה דה טוקיו בפריז, קסטלו דה ריבולית בטורינו, מוקו מונפליה, פרפורמה ניו יורק, האקדמיה למוזיקה של ברוקלין, ומוזיאון קליבלנד לאמנות עכשווית, ועוד כמובן. בעבר, כמו ב-2008, היא יסדה את מגזין האמנות פרוגרמה, וחלל האמנות רוטשילד 69, עבדה גם בארץ ועובדת עם מוזיאונים, עם מוזיאון הרצליה לאמנות עכשווית, מוזיאון תל אביב, משכן לאמנות עין חרוד, בעלת דוקטור מאוניברסיטת בר אילן, במחלקה ללימודי פרשנות ותרבות, מנהלת המחקר של התוכנית לתואר שני ללימודי אוצרות בסקול אוף ויז'ואל ארטס בניו יורק, שם גם מלמדת, ובעבר היא לימדה בצלאל, במדרשה ובמנשר, והייתה גם חוקרת אורחת במחלקה ללימודי פרפורמנס ב-NYU בניו יורק. אז נועם, הבמה שלך. תודה רבה אירנה, ושלום לכולם, ותודה גם לנועה ולאיקום ישראל. אני שמחה להיות פה ולראות אתכם. עברו באמת מספר שנים מאז שיצא לי להרצות בקונטקסט מקומי, וזה באמת נחמד להרצות בעברית. תסלחו לי אם יהיו לי כל מיני מילים באנגלית תוך כדי. אני גם לא אוהבת שמכניסים אנגלית לתוך עברית, אבל היום זה נורא קשה לי לדלג בין השפות, אז באמת איתכם סליחה. וכן, אז אני, אז שוב תודה, ואני אספר קצת על אירנה, ככה סיפרה די בהרחבה, על ההיסטוריה שלי. אני אולי אגיד כמה מילים על מהלכים עצרותיים ככה בשביל להסביר כמבול לשתי תערוכות שאני הולכת לדבר עליהן. אז בעצם אני אדבר על תערוכה אחת שעצרתי שנה שעברה באמריקן יוניברסיטי מיוזיאום בוושינגטון די-סי, שזה מוזיאון אוניברסיטאי של אוניברסיטת ליגת הכיסוס, זה מוזיאון לכל דבר ועניין, ויש להם אוספים, ויש להם גם שני אוספים מאוד יפים ונרחבים של אמנות ישראלית. אחד הוא אוסף של אמנות עכשווית, שמכיל גם וידאו וצילום ועבודות ניו-מדיה, ואחד הוא אוסף יותר עתיק, במובן שהוא מכיל הרבה מאוד עבודות על נייר, משנות ה-50-60 וציורים גדולים, והיה לי באמת כבוד עצום לעבוד עם שני אלה, ואני כבר אספר על מה עשיתי שם, והתערוכה השנייה שאני אדבר עליה היא הביאנלה בברלין. אז כמה מילים על מהלכים עצרותיים ועל זה שבאמת, כמו שאירנה ציימה, שזה משהו שתמיד היה בפרקטיקה שלי, כלומר, זווית היותר חברתית
פוליטית אולי, אם אפשר להגיד, אז רק כאילו אולי קצת בשביל לנסות לחדד את זה, האופן שבו אני מנסה להתייחס לפוליטיקה היא לא דרך הפוליטיקה ואז לדבר על האומנות, אלא דווקא הפוך. כלומר, להסתכל על החומרים, ואני אתן תכף כמה דוגמאות, ואיך בעצם מסמנים חומרים מסוימים, משנים את המשמעות שלהם, את התחביר שלהם, תחת קשרים תרבותיים מקומיים. כלומר, ומפה אולי אני כבר אחלוק דימוי, ככה לשים ברקע, איך בעצם עבודות אדמה זה דבר שהוא משתנה בכל מקום אחר בעולם, והוא לא יראה במקום אחד כמו שהוא נראה במקום אחר. אני כבר אסביר את זה, אבל כמו שתחשבו, למשל יש המון המון עבודות שמשתמשות ב... סליחה על המילה, קאקי, קאקי של פרות או קאקי של דברים אחרים, ולמשל אפשר נורא בקלות לחשוב על העבודה שלו, כמו של קריס אופילי שהייתה בתערוכה סנסיישן, ששם בעצם היה לזה מסמן אחד, אבל כשאנחנו מסתכלים על עבודות של אמנים שמגיעים מהודו, יש לזה מסמן אחר לגמרי בגלל הקדושה, קדושת הפרה בעצם בתרבות המקומית. לכן בעצם הרעיון שלי כשאני עובדת על תערוכות זה באמת כזה להסתכל על החומר ומה, איזה מסמנים הוא נושא איתו בתוך קונטקסט חברתי תרבותי מסוים, ואיך בתוך מערך של הקשרים הוא מקבל סופח או מפציע כמשמעות מסוימת. ואז בתוך זה בעצם רעיונות לגבי אוניברסליות עוברים איזשהו סוג של פרובלמטיזציה, כי אי אפשר לנייד שיחים כל כך בקלות בין גיאוגרפיות שונות, שזה גם משהו שנחזור אליו כשנראית את הארוחה בברלין. אז בעצם מה שאני מנסה להגיד זה שאין לי איזה כאילו כלל אצבע או איזה מודל עוצרותי שאני משליחה אותו מחדש בכל תערוכה, אלא להפך, אני מנסה להסתכל על אובייקט שנמצא בכל תערוכה, כל אובייקט רוצה לדבר בשפה שלו, ואני חושבת שהמקום שלי כיוצרת זה להעניק את התנאים, את המערך הכי מיטבי לעבודת האמנות בשביל לדבר את עצמה, בשביל להפציע ולהופיע עם המסמנים שלה. אז זה ככה ממש בקצרה. אז העבודה הזאת היא זה שם התערוכה, In Place of a Missing Place, American University Cuts and Art Center, שהוצגה שם ב-2022. אני מתחילה מעבודה שלא הוצגה בתערוכה, אבל חשוב לי לציין אותה בשביל להסביר את ההבדלים האלה. זה שתי עבודות פרפורמנס בעצם של פינחס כהן גן, שנעשו בשנת 74. העבודות האלה בעצם נכנסו לקטגוריה של land art or earth art, כן, עבודות אדמה, שבעצם החשודים המיידיים שאנחנו חושבים עליהם בהקשר הזה הרבה פעמים הם מייקל סמיתסון, I'm sorry, רוברט סמיתסון, מייקל הייזר, אגנס דנז וכן הלאה. אני מציינת את זה עכשיו בשביל להסביר את ההבדל. אז כשאנחנו חושבים על עבודות של סמיתסון, כמובן, או הייזר, האופן שבו האדמה בא לידי ביטוי שם, היא כמשאב אוניברסלי, אינסופי, שמדבר על איזשהו משאב, שוב, טבעי, ששייך לכולם, כמעט היפי במידה מסוימת, שלכולנו יש נגישות אליו, שלכולנו יש ממנו באופן שווה ושוויוני, וככזה הוא גם בעצם הרבה יותר קל לדבר עליו במובנים של חלוקה שוויונית ולדבר על אידיאולוגיות, בוא נאמר, כלכליות של real estate, כלומר, איך בעצם קפיטליזם וreal estate מתיישבים עם הדבר הזה, כי האדמה היא בעצם סוג של משאב, זה התפקיד שלה. אם אנחנו לוקחים את הדבר הזה וחושבים עליו ביחד ישראל, אנחנו לא יכולים להסתכל על אדמה באותה צורה. האדמה אצלנו היא מקור לסכסוך טריטוריאלי, והיא גם כמובן עבור רבים, יש לה מעמד קדוש, כן, או מקודש, אם להשתמש בשפה של חלק מהאומנים, ועל כן בעצם במערכים מסוימים יש לה מעמד מיתי, במערכים מסוימים יש לה מעמד קונפלקטואלי, מה שבטוח היא מעמד, היא משאב מוגבל, היא לא משאב אינסופי, כמו אצל הרבה עבודות בינלאומיות של עבודת אדמה, Western כמובן, מהזרמים המערבים. אז בעצם התערוכה הזאת ניסתה להסתכל על הזרמים הטרנס-נשיונליים, הטרנס-לאומיים, והאופן שבו תנועות כמו תנועת אדמה, תנועה של פריז אקול, פרוסס ארט וניו יורק סקול, המון המון תנועות שמזוהות עם המודרניזם,
קרו בכל מיני מקומות בעולם, וכמובן אצלנו במקום שלנו בישראל. אז בעצם רק ממש בקצרה, העבודה הזאת זו עבודה של פנחס רך ב-74, שבה בעצם, אם אתם יכולים לראות פה את הטקסט, הוא בעצם הדפיס מידע שפורסם במגזין טיים באותו זמן על לוחיות מטילי אופרת, ובעצם התמין אותם לאורך הגבול בשביל ליצור איזושהי הפעלה, איזושהי אקטיבציה של הגבול, ובעצם להראות איך גבולות מדיניים הם בעצם דבר תרבותי, הוא לא דבר אובייקטיבי, הוא דבר שרירותי גם הרבה מאוד. דרך אגב, גם מחקרים שקשורים לטבע מעידים על כזה דבר. מי שמכיר את ה-coastline paradox יודע שבעצם אדמה זה דבר שמאוד מאוד קשה to quantify, אבל לא ניכנס לזה. הרעיון פה היה כמובן להראות את השיח שמתעורר, אז זה בעצם בשביל לדבר על האדמה כמשאב עם משמעויות מקומיות, ועבודה אחרת שפנחס עשה באותו זמן, זה פעולה במחנה הפליטים יריחו. אז מי שמכם יודע, פנחס רואה את עצמו כפליט, בטח באותו זמן, אני חייבת להגיד שלא דיברתי איתו בשנים האחרונות, פליט כמובן כי ארץ הולדתו היא מרוקו, וכשהוא עלה, אחרי שהוא עלה לישראל, הוא לא היה יכול לחזור באותם שנים למרוקו, ולכן הוא חוויית החיים שלו הייתה חוויה של פליטות, והוא הרגיש שיש לו הרבה מאוד ערכים משותפים, עם הפליטים הפלסטינים שגורשו מהכפרים שלהם, האדמות שלהם באותו זמן, והפעולה שהוא עשה בעצם ב-74 היא ללכת למחנה הפליטים ביריחו, ולדבר עם האנשים שם, הוא בעצם הקים אוהלים, אתם יכולים לראות פה, ביחד איתם, קרא לעצמו בעצם, כן? נועם, רק את יכולה להגדיל את המצגת, את הפריים, סליחה. אז בעצם, כמו שאתם רואים פה, הוא הקים שם אוהלים, הוא הקים שם אוהל, ובעצם נמצא שם כמה ימים, תוך כדי שהוא מנהל עם דרי המחנה על מה הוא פליט, מה מגדיר פליט, מה זה המעמד של פליטות בהקשר שלנו, של ישראל ופלסטין, מה זה המעמד של פליטים שבעצם הם יהודים ויש להם בית לאומי חדש, אבל עדיין מסתובבים עם תחושת פליטות מארצות המוצא שלהם. בעצם פורס מה שנקרא היום קווים של סולידריות. אז בעצם ניגשתי עם שני הדברים האלה לתערוכה הזאת, ותערוכה הזאת היא תערוכה שעוד מעט אני אראה כמה דימויי נוף, אבל היא תערוכה לינארית, היא בעצם מנסה להסתכל על זה משנות ה-50 ועד 2016, ולראות איך תנועות בתוך אומנות ישראלית בעצם הסתכלו על הדבר הזה שקורה שם, הגיבו אליו, כי הם תמיד הגיבו אליו, אומנים תמיד הגיבו למה שקורה בשטחים הכבושים ומאחורי הקו הירוק, ואיך בעצם הדבר הזה הוכנס לתוך הקנון הישראלי. חשוב להגיד שזאת עבודה שנעשתה על ידי המון נוצרות ישראליות, בהן גליה בר-אור, וטלי תמיר, ויש שם עוד לא מעט עוצרים ועוצרות שאני מצטטת. התערוכה בעצם נפתחת בארכיון צילום, זה רק באמת בשתי מילים, יעל ברטנה עובדת על The Missing Negative of the Sonnenfeld Collection, הזוננפלד היו שני צלמים שהגיעו לפלסטינה, טרום הקמת המדינה, ובעצם לקחו צילומים של האוכלוסייה שהייתה פה, ואיך הם בעצם עובדים על, איך אומרים, גאולת הארץ, הם צילמו רק את האוכלוסייה האשכנזית הלבנה, ובעצם לא כללו בכלל אנשים משום מוצא אחר, אז יעל בעצם עשתה איזשהו תיקון לדבר הזה. אבל זה ככה רק ייצוג על. בעצם מה שאני רוצה להראות שם זה איך בדימויים של שנות ה-50, זה דימויים שכולנו מכירים ואנחנו יודעים לחשוב עליהם בהקשרים של הטאום של השואה ושל מלחמות ישראל הראשונות, אבל למעשה תמיד הייתה בהם איזושהי משמעות כפולה, ובעצם התערוכה הזאת מסתכלת על המשמעות הכפולה הזאת, שכאמור תמיד הייתה בקנון הישראלי, ותמיד עברה איזשהו תהליך של... בוא נגיד, להוריד את הווליום, להוריד את הווליום מהחלקים האלה של הסיפור. אז בוא נגיד, זה עבודה של שטיינארט, שכמו שאתם יודעים, לא היה חלק מאופקים חדשים, וזה הבדל חשוב פה, אבל בעצם מה שאני מנסה להראות בעבודה הזאת, שכמובן היו ייצוגים של האוכלוסייה הערבית, אבל כמו שאתם רואים פה, הם עוברים איזושהי אובייקטיפיקציה לתוך הדימוי, הם בעצם משחורים והופכים להיות חלק מהנוף, הם אובייקטים כמו שאר, והם לא מוצגים כסובייקטים, אבל אחת העבודות שהכי היו לי חשובות בהקשר הזה של המשמעות הכפולה היא העבודה הזאת שנפתלי בזן.
מי שיודע, בזם הייתה לו איקונוגרפיה מאוד מאוד מובהקת, בעצם מסמנים כמו לחם או נשים, סימלו אצלו מסמנים אחרים, ואישה אצלו תמיד סימלה את הרעיון של השלום. עכשיו, אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות, ואם אפשר להגדיל, סליחה, אבל מי שיכול להגדיל פה את הדבר הזה, בואו נסתכל רגע על הדימוי הזה לשתי דקות קצרות, הוא דימוי מאוד מטריד בעיניי בהמון רמות. אנחנו בעצם רואים פה גבר אוחז אישה מאחור, האישה בתנוחה לא אנושית, כמו שאתם רואים היא מורמת בקומפוזיציה כמעט של פייטה למרכז התמונה, כן? אתם רואים שהיא עם חזה חשוף והוא מחזיק אותה בעצם בחיבור שמתחת לבטן שלה, לגפיים התחתונות שלה. האישה מחזיקה שני פמוטי שבת, אבל אם אתם מסתכלים טוב פה למטה, אתם רואים שהפמוטי שבת ברגע שהם ננצים בקרקע, הם נראים יותר כמו כלשונים, והקרקע עצמה, אם אפשר לראות, אני לא יודעת אם אתם רואים את העכבר שלי, אבל יש פה בעצם עץ ובתים, וגם פה אפשר לראות בתים וכן הלאה. אז בעצם יש פה איזשהו תהליך שכאילו העבודה נראית blessing the שבת, היא כמובן מבקשת לעורר סנטימנט יהודי, מקומי, נוסטלגי, חברתי, קולקטיבי, ועם זאת יש בה לא מעט מימד ביקורתי שמדבר על בעצם איזושהי תקיעה של עובדה באדמה, איזשהו מצב שבו השלום נהפך באיזשהו מצב שהוא בלתי טבעי יותר, ליחסים שהם בין גאולת הקרקע לקרקע עצמה, וכמובן שיש פה קונוטציות שחורות שאני, זה לא היה מקום והזמן להיכנס אליהם, אבל זה בשביל לדבר על שפת המשמעות הכפולה שבעצם, כמו שאני אומרת, תמיד הייתה שמה. שתי עבודות האלה, אני רק אעבור עליהן בזריזה של פנחס, רק בשביל להראות, אלה עבודות אחרות, זרם חר, שנות ה-70, יש עוד המון עבודות שאני מראה משנות ה-70, 60, 50 ועד שנות ה-80 ושנות ה-2000, העבודות האלה הן בעצם כולן מורכבות מעיתונים, מה שפנחס עשה הוא בעצם, וזה כתוב פה, newspaper שהוא folded, torn and stained, הוא בעצם, זה עיתונים אבל, כלומר יש עליהם מידע, העיתון נמצא שם לא בשביל הדף עצמו, אלא רק בשביל להעביר לנו את האינפורמציה כקוראים, בעצם פנחס עושה מהלך שבו הוא חוסם את הנגישות שלנו למידע הזה, אין לנו דרך לקרוא את הטקסט, אבל הטקסט עצמו בעצם חובר לכדי יצירת תוואי שטח, לכדי יצירתו של landscape. אז בעצם היה הרעיון פה בעצם שמובלע בעבודה הזאת, זה גם לדבר על סינתטיות של נוף, על הבנייה של נוף, על חוסר נגישות למידע שמכונן את הנוף עצמו, ובעצם מערכי כוח, שאולי אפשר להגיד מכוננים או מקיימים תפיסת נוף שכזה, אבל לא מונים בעצם גישה לכל מי שמסתכל או מתארח בתוך הנוף הזה. אז שוב, אלה דברים שיוצאים מהחומר עצמו, כמו שאתם רואים, אבל זו שאלה שלנו כעוצרים, האמת היא כמה אנחנו יורדים, בוא נגיד, לעומק הקידוד הזה, ולהבין למה אומן בחר לעבוד עם מסמנים כאלה ואחרים, ועם חומרים כאלה ואחרים, ומה היה המפתח לעבודות שלו, שכמובן אנחנו חושבים על עבודות קונספטואליות, אלה כולם אומנים קונספטואליים, ולכן המוטיבציה היא לא רק אסתטית פר סי. אני קצת אדלג על זה, עבודות של מיכל רובנר, זה כבר מ-2013, עבודות שבעצם תמיד צולמו באתרים של, או ערים בדואיות או שוב מעבר לשטחים ובמחנות פליטים, בעצם מיכל מדברת על הטשטוש שנוצר דרך כשזה עובר דרך מסך המדיה הישראלית, העבודות האלה גם הוצגו בהמון מקומות בעולם, בהן גם ישראל, עם זאת לא תמיד מפורשות באופן הזה. העבודה הזאת של אורי גרשט באופן דומה גם כן, זה עבודה מ-2004, וכמו שאתם רואים אורי פה גם עושה מהלך נוסף, שבו האובייקט, סליחה, האובייקט הצילומי עצמו, על ידי חשיפה ארוכה ושוב מהירות הצמצם וכל המאפיינים שקשורים לטכנולוגיה הצילומית, חוברים ביחד בעצם בשביל, איך להגיד, לשלול את האובייקט הצילומי. כלומר, זה קצת מתקשר אפילו לאמירה של גרשוני לגבי איך אפשר לעשות אומנות, אבל בעצם מה שאורי עושה פה זה בעצם איזשהו מעמד שבו הוא שולל את הדימוי המייצג
על ידי בעצם, על ידי חשיפת העת זית הזה, הכירה שלו והשריפה של הדימוי עצמו. אז בעצם שוב, רק בשביל לחזור להתחלה, התערוכה בעצם ניסתה להראות איך על ידי המאפיינים האסתטיים של הדימוי עצמו, אנחנו יכולים לדבר על קידודים ועל אבניות היסטוריות, ועל תנויות מודרניסטיות. העבודה האחרונה, רק של גל כמובן, שאני בטוחה שכולם מכירים, שגל עובד בטכניקה הזאת כבר שנים, שאנחנו רואים פה תמר, איך קוראים לזה, אם מישהו יכול לעזור לי בעברית, זה תמר... תמר פלדה. תמר פלדה, תודה, שכמו שאתם יודעים, זה חומר שהוא סינתטי והוא דליק, ואם אנחנו נעשה זומה, זומין, מה שאני לא יכולה לעשות פה, תראו שאין שום קו שהוא המשכי, זה הכל רק... חתיכות קטנות, קטנות, קטנות של הצמר, ושבעצם חוברות לאיזשהו דימוי אחד שיכול להתפרק, to disintegrate בכל רגע, וגל כמובן בוחר אתרים מעמק החולה, נעלה על אתרים שבעצם יש להם מסמנים מסוימים בהיסטוריה הישראלית. אז זה ככה תערוכה שעצרתי לפני שנתיים, ובעצם זה כאילו אני מראה את זה כדוגמה לאיזשהו מודל אוצרותי שיכול לחשוב על... על היסטוריה מסוימת, על קנון מסוים, שאנחנו יכולים להביט אליו שוב, להעמיק מבט, כמו שאתם רואים, יש פה גם את שלום חייל, יש פה עבודות של... האמת היא שהקטלוג זמין אונליין ויש וידאו על התערוכה, אבל בעצם עבודות שעוברו דרך אינדקס, עבודות של טל שוחט וסיגלית של סקוט יותר בשאלות אקולוגיות, ועד עבודות שמתעסקות בשאלת הפירוק, בעצם הפירוק של הדימוי, אפשר לראות פה עבודות של... מיכל הלפמן ואורית בן שטרית ולי תורג'מן ועוד אומנים רבים, ובצד זה בעצם היה טיימליין, לוח זמנים היסטורי, שמצד אחד הסביר מה המאורעות הגדולים המכוננים בהתפתחות ההיסטורית שלנו, לצד התנועות הבינלאומיות, התנועות המודרניסטיות בינלאומיות, ואיך שני הדברים האלה בעצם התפתחו ביחד ותרמו לכינונם אחד של השני. זה כזה עד פה, אני עכשיו בחלק השני של ההרצאה שלי, ויש לי עוד 10-15 דקות, נכון, אירנה? יש, בהחלט, כן. אוקיי. אז אני אקפוץ עכשיו לזה. אז הביאנל בברלין הוצגה במשך השנה, היא נסגרה בספטמבר האחרון, היא נעצרה על ידי ארקדר אתיה, שאם חלקכם מכירים, הוא אומן שעושה כבר המון המון שנים ברעיון של רפר, שאני חושבת שהכי יפה לתרגם אותו לעברית לתיקון, בגלל שזו מילה פשוט שיש לה משמעויות בעוד הרבה מאוד שפות, וחלק מהעניין שמתעסקים במערכים כאלה שיש שם אנשים מכל כך הרבה, בוא נגיד, רקעים ומוצאים והיסטוריות שונות, זה איך אנחנו יכולים בעצם לספר סיפור מסוים, אבל להביא אותו לאיזושהי רמה שבו אנשים יכולים להבין אותו כמה שיותר ממקום שהוא כמה שיותר בינלאומי. כלומר, מה הכלים שאפשר לתת לבן אדם להבין את הדבר הזה, בוא נגיד, הסיפורים שאנחנו יכולים, ומה אלה שאנחנו לא יכולים, שהרבה יותר מאתגר לנייד אותם לטריטוריה בינלאומית, אוקיי? אז בעצם התערוכה Still Present עסקה בשאלות של Decolonial, פה אני מצטערת, אני אצא רגע מה-share screen הזה, כי אני צריכה גם לראות את הדף שלי, ובעצם בדיקולוניאל בחרנו שהתערוכה תעסוק בחמישה נושאים מרכזיים, אחד מהם זה הדיקולוניאל של בוא נגיד הקומפיטיישנל והאלגוריתמיק פילד, דיקולוניאל פמיניזם, דיקולוניאל אקולוגי שאני אדבר על זה עוד רגע, דיקולוניזיישן אוף די ארטס ודיקולוניאל לגאסי. אז בעצם חמש בוא נגיד מטריות אולי אם צריך, בתערוכה היו כמעט 80 אומנים והתפרסה על מעל 6 אתרים ברחבי ברלין, זאת הביאנל, זאת הגרסה הכי גדולה של הביאנל בברלין שהייתה עד היום, והשתתפו בה גם דנה לוי ועומר פאסט הישראלים. אני מקווה שאני לא שוכחת מישהו, אני מצטערת אם כן ואם אני עושה עוול, אבל אני חושבת שאלה אומנים, וכמובן פורנזיק ארכיטקטור שיושבים בלונדון. אז בעצם השאלה שלנו הייתה מה קורה בסוף התהליך של הדיקולוניאל, מתוך מחשבה
אי אפשר לחזור למצב שהוא סימלס, כלומר שיש לנו פצע, זה לא שאחרי זה הוא מחלים ואחרי זה אנחנו לא רואים את השריות שלו, אלא שתהליך של תיקון, איחוי והחלמה יכול רק להתחיל ממקום שבו יש הכרה הדדית בעוול או בטראומה שנעשתה. ובעצם מתוך הבנה נוספת שאני רק רוצה גם לציין אותה כי אנחנו נתעסק בעניין הסביבתי, כמו שראיתם גם בתערוכה הישראלית, בעצם הפוקוס והעבודות שרציתי להראות לכם קשורות לנופים, מאוד מאוד היה קשור לנופים ולדימוי הנוף ולסביבה, וגם פה החלק הזה בברלין התעסק בשאלות של סביבה ודימוי הנוף. ופה אני רוצה כזה במאמר מוסגר להזכיר את מלקום פרדיננד. מלקום פרדיננד הוא פילוסוף קריבי שבעצם מדבר על הרעיון הזה שאנחנו לא יכולים להפריד בין מאבקים סביבתיים, בין צדק חברתי לצדק סביבתי לצורך העניין. הוא מקשר את זה לספינות העבדים הראשונות שהגיעו מאפריקה לדרום אמריקה, אבל לענייננו אני רוצה גם להראות שזה קשור גם למצב שלנו ולכמה ש שוב אי אפשר לנתק שאלות של צדק סביבתי מצדק חברתי. הוא קורא לזה בעצם הדאבל פרקצ'ר, ואם יהיה לנו זמן אז אולי נרחיב על זה קצת יותר. אז רגע בואו נחזור פה למצגת. בעצם העבודות שאני מראה היו באזור של האדקה, שזה אקדמי דר קונסט בברלין, ופה אנחנו רואים עבודות של אמר בורס. אמר הוא אומן מאלג'יראי, וכמו שאתם יודעים אלג'יר הייתה קולוניה צרפתית, ובשנת, עכשיו אני לא מזכור את השנה, רגע, ובשנת 62 קרה מה שנקרא בריל אינסידנט. הבריל אינסידנט זה אירוע של פיצוץ גז רדיואקטיבי, אז ממשלת צרפת בעצם הקימה במקום הזה נוקליר סייט, אתר גרעיני, והם התעקשו על זה שהוא כמובן לא מזיק לתושבים שגרים שם. התושבים שגרים שם הם כמובן רק אנשים כפריים אלג'יראים, ובזמן שהם עשו מסיבת עיתונאים מאוד גדולה בשביל לחנוך את האתר, היה פיצוץ רדיו-אקטיבי שבו נהרגו 12 או 14 חיילים צרפתיים, ובגלל שינוי הרוח שקרה באמת כמה דקות אחרי זה, הרוח גם זזה והעיפה את הפסולת הרדיו-אקטיבית גם לנציגים של הממשל הצרפתי, אבל גם כמובן על כל הכפרים המקומיים. העבודה הזאת, זה ככה הסיפור שברקע. העבודה עצמה היא מונטאז' צילומי, כמו שאתם רואים פה, היא נלקחה, כל חתיכה של המונטאז' נלקחה בעצם מצילום מקורי אחר, חלקם צילמו בידי אנשים אינדיבידואלים צופים, חלקם בידי קולקטיבים, חלקם צילומים דוקומנטריים, חלקם חובבנים. בעצם בשביל לדבר על זה שכל מערך צילומי, כל מערך של זיכרון הוא מערך, הוא לא מונוליט, הוא מורכב מהשלכות רבות, מחוויות רבות, מנקודות מבט רבות, וכאן כמובן המונטאז' השני מדבר על הנזק הסביבתי שנשאר שם עד היום. יש, הייתה עבודת וידאו שליוותה את הדבר הזה, בעצם עד היום כמובן ממשלת צרפת לא הודתה או שילמה עבור הפשעים שהיו שם. על העבודה הזאת אני אנסה ללכת קצת יותר מהר מטעמים מובנים אולי, כי אני עדיין גם לא ברור לי כאילו מה רמת ה... טוב, נחזור לזה אולי אחרי זה. זה עבודה של רואן אבו רחם ובאסל אבאס, הם שני אמנים פלסטינים שחיים בניו יורק, הם אמני וידאו, והם עובדים עם מערכים מאוד מאוד מורכבים של וידאו וסאונד, לדבר על כל מיני חוויות אנושיות. בחרתי לכלול אותם בביאנלה בגלל העבודה שלהם, לאו דווקא כל כך בגלל הנושא עצמו. בעצם הם עובדים עם המון המון מסכים בשביל, כמו אמר בורס, לדבר על הדבר הזה שזיכרון הוא לא דבר מונוליטי וחוויה היא לא דבר מונוליטית, והיא תמיד דבר מאוד, איך להגיד, לא טהור, מוכלך, שהמציאות חודרת לתוכו בכל מיני צורות שלפעמים מאוד מאוד קשה לתמלל. כי כמו שאנחנו יודעים או אולי יודעות, טראומה זה דבר שקשה לתמלל אותו. העבודה הזאת היא בעצם קשורה לחוק, לחוקים שהתחילו, שכוננו בישראל בתחילת שנות ה-2000, שמדברים על האיסור לכתוף זאטר והקוב. לא יודעת כמה כי הם יודעים,
הממשלה בעצם החלה לאסור את הכתיף של הצמחים האלה, על אף שהם לא בסכנת הכחדה. הצמחים האלה יש להם תפקיד נוסטלגי ותרבותי מקומי מאוד מאוד חשוב במטבח הפלסטיני. הם לא צמחי נפץ, הם לא, אין להם שימוש ביטחוני, הם ממש רק קשורים להנאה ולדבר הזה של שהם הולכים לבית של סבתא ומריחים את הריח של המאכלים. ובעצם כמובן שיש עונש לכתיף של הצמחים האלה, העונש הוא או עונש כספי מאוד גדול או אפילו מאסר בכלא, ונער בן 14 בעצם חצה את חומר ההפרדה, את גדר ההפרדה, את חומת ההפרדה כמו שאפשר לראות פה, טיפס בשביל לקטוף עקוב והוא נהרג על ידי חיילי צה"ל. בעצם הם עשו עבודה על הדבר הזה. הפוטאג' עצמו הוא מתוך האקינג לתוך המצלמות אבטחה של צה"ל, אין לי מושג איך הוא הגיע לידם, ובעצם אי אפשר לראות כמובן את הדבר בצורה בוטה, כי שוב, הרעיון שלהם הוא לדבר על המורכבויות של הדברים ולהכניס לתוכם עוד ועוד ניואנסים וסאלולטיז, אבל בעצם זה נושא העבודה. אז זה ככה, שוב, העניין של איך מאפיינים סביבתיים can be weaponized, לא יודעת איך להגיד את זה בעברית, שבעצם הופכים לנשק כלפי אוכלוסיות מסוימות. על זה אני אעבור, זאת עבודה של דנה לוי שאני דווקא לא אכנס אליה בפורום הזה, אני בדרך כלל כן מציגה אותה, אבל אני רוצה לחשוב שהיא עבודה יותר מוכרת, היא הוצגה במוזיאון תל אביב, בתערוכה בנושא אדריכלות, והיא הוצגה גם בביאנלה, היא נקראת Erasing the Green, שבעצם מדובר בה על המחיקה הקונסיסטנטית של הקו הירוק, גם בפיזיות שלו וגם מספרי הלימוד. נמצאים שם כל מיני מומחים ויש כל מיני עדויות, גם של כמובן אנשים ישראלים יהודים שמעידים על הדבר הזה, וכן, סליחה, ואנחנו לא ניכנס לזה עכשיו, אני גם אקפוץ על אלה ואני אעבור לעבודה הזאת. אז זה בעצם עבודה של אומנית אחרת שקוראים לה אימאני ז'קלין בראון. אימאני היא אומנית מלואיזיאנה במקור, והיא מדברת על מה שנקרא באמריקה environmental racism. בעצם מה שקרה באמריקה אחרי שמתוחה שחלקים יודעים על חוקי ג'ים קרו, ג'ים קרו היה בעצם מי שהתווה את חוקי הסגרגציה, שבה בעצם שכונות של אנשים שחורים יוכלו להיות באזורים מסוימים ולא יתערבבו ויעבו אינטגרציה עם שכונות של אנשים לבנים. בעצם אחרי שהדבר הזה בוטל, מה שקרה זה שהרבה מאוד אזורים של קהילה שחורה, סליחה, הרבה מאוד אזורי תעשייה שהיא תעשייה מזהמת ורעילה, הם הוקמו ליד אזורים של אוכלוסייה שחורה. זה משהו שקורה בהרבה מאוד אזורים בארצות הברית, ובמקרה הזה בעצם הפליטות גז החמורות ביותר שקיימות נמצאות ליד האזורים האלה בלואיזיאנה. הם נבנו ממש על מה שנקרא post plantations, מה שהיה בעצם הפלנטיישנס, אני לא יודעת מה התרגום הנכון לזה, אבל איפה שבעצם אנשים שחורים עבדו בשביל לגדל שוגר קיין וכותנה. מטעים. מטעים, תודה. ובעצם היום מוקמים שם המפעלים האלה, והם מזהמים בצורה פסיכית, לכן הדבר הזה היום, כל האזור הזה היום נקרא Cancer Alley, אין שם אנשים שאין להם איזשהו סוג של מום גופני אם הם צעירים או סרטן מתקדם אם הם מבוגרים. אם אני לוקחת את החומרים האלה ועושה להם עבודה שהיא מאוד מאוד פואטית, היא לא מדברת על הדבר הזה במובן הישיר, היא מדברת עליו במובן של כאילו היא הנהר או כאילו היא הרוחות שנמצאות שם. חלק מהמפעלים גם יושבים על בתי קברות של, של אותה קהילה שחורה שגרה שם, וזאת עבודה שבעצם היה לה קומישן. אני רק אראה ממש דקה רק בשביל להבין את הרוח.
אז זה ככה, רציתי להראות חלק מהווידאו, אבל רק להגיד, אם מישהו רוצה ללמוד על זה עוד, יש גם מקרה מחקרי, שזה עבודה מחקרית, לא עבודה פואטית כמו של אימני, שנמצאת באתר של Forensic Architecture, וממש ממוקדת בדבר הזה, וזה פתוח וזמין לכולם בלי קוד. ואני אסיים בלספר על שתי עבודות אחרונות, כי אני לא רוצה לאכול להביא מהזמן, אז אני קודם ילך לעבודה הבאה, סליחה, ואז אני אחזור לעבודה הזאת. העבודה הבאה זה עבודה של, ואני לא אראה ממנה חלק, זה רק בשביל להסביר, של אומנית סינית שקוראים לה יויאן וואנג. יויאן היא אומנית שעובדת עם וידאו, אבל היא עובדת עם וידאו בצורה מאוד אוונגרדיסטית, במובן שהיא תעבוד רק עם found objects, עם found footage, והיא תערוך אותו בעצם באיזושהי צורה בשביל שייצר איזושהי משמעות חדשה. העבודה הזאת שלה עוסקת בפרויקט של הממשלה הסינית. מישהו לא על מיוט וזה עושה, רגע, אני על מיוט, סורי. בעצם עבודה ש... סליחה, שעוסקת בפרויקט הזה של הממשלה הסינית. ב-2018 הממשלה הסינית החליטה להשיק שלושה ירחים סינתטיים, ירח. זה ידוע שכבר המון שנים בעצם הממשלה הסינית מפיקה גשם סינתטי וכן הלאה, בעצם בשביל לשלוט במזג אוויר ובשביל לשלוט בכל מיני דברים שקשורים לתנועה החופשית של האזרחים. למשל, אם אנחנו לא רוצים שתקרה הפגנה, אז אנחנו נהנדס ענן, זה נקרא הנדסת עננים, ונפיל גשם מאוד מאוד חזק באותו אזור. אז בעצם במקרה הזה הם החליטו להשיק שלושה עננים, זה פרויקט ניסיוני, מעל צ'נגדו. צ'נגדו זה אחת הערים הכי גדולות בסין, אני חושבת בירת סצ'ואן. והרעיון היה כמובן ליצור מצב שבו יש אור תמידי, ואנשים צריכים... לא צריכים בעצם ללכת לישון, ויכולים להמשיך ולמתוח את שעות העבודה שלהם הכי הרבה שאפשר לשעות היום. אני רק להסביר מבחינה אינברמנטלית, כי בקטע הזה אנחנו כן כמו בעלי חיים, ולא כמו AI, זה ישבש, לאנשים זה משבש את המערכות הביולוגיות הבסיסיות ביותר, כלומר זה משבש את כל מערך המלטונין, שקשור למערכת ההורמונלי שלנו, לכל הוויסות של הורמונים ואנזימים בגוף. הפרויקט הזה בעצם עדיין נמצא בשלבי השקה, כי הקורונה חיבלה בו, אבל it's coming, ובעצם היא רצתה לדבר על הדבר הזה. אז שוב, עוד דרך שבה בעצם שליטה במזג אוויר ובסביבה שולט בנו, ואני רק רוצה לסיים בעבודה של מייטו. אז מייטו היא אומנית, סליחה, היא אומנית וייטנאמית גרמניה, כלומר היא נולדה בגרמניה, אבל היא במקור מווייטנאם, והיא רצתה לדבר בעצם על הניצול המאוד עמוק של וייטנאם. וייטנאם בעצם סבלה מזה שהיא הייתה קולוניה, היא הייתה קולוניה כמובן של סין, היא הייתה קולוניה צרפתית, היא סבלה מהמלחמה האמריקאית, היום יש שם שוב השתלטות סינית, היא באמת אחד הטריטוריות העמוקות ביותר, כאילו הקשות ביותר, במובן שהיום למשל הטכנולוגיה שהכי רווחת שם היא שימוש בעצות ובביילומיסן, כאילו עצות תת-קרקעיות שהן זוהרות בחושך, יש את זה גם באזורים מסוימים בים האדום, אם אתם יודעים, ובים הערבי, ובעצם משתמשים בעצות האלה ובכל מיני בעלי חיים אחרים בשביל לזהות מוקשים, כי וייטנאם עדיין מוצפת מוקשים ומאוד מאוד קשה למצוא אותם, חלקם בעצם עברו תהליך של סדימנטציה, של משקעים, כי הם נמצאים שם כבר המון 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 שנים, ואז היום בעצם יש תהליך שבו בו הממשלה משתמשת במשאבים טבעיים, קרי בעלי חיים ואורגניזמים אחרים, בשביל להקריב אותם לטובת, בעצם לטובת חשיפת המוקשים. אז אני רק רוצה להראות כמה עבודות, כמה דקות מהעבודות הזאת, אז מה שאני אעשה זה אני אפסיק to share פה, ואני אעבור to share מסך אחר שלי. אתכם הסליחה, זה ייקח לי ממש שנייה, ונראה את הדבר, את העבודה הזאת, כי היא גם מצחיקה, כאילו היא עבודה הומוריסטית באופן משעשע שכזה. וזהו, ואז, סליחה, זה לא נכון, stop share, sorry guys, אחד. כן, אוקיי. לא, אני צריכה לעשות את זה שוב, אני צריכה לעשות share sound. אוקיי. אז אני מראה את העבודה מדקה מספר 2.
Im Buddhismus gibt es vier edle Wahrheiten über Schmerz. Es gibt Schmerz. Ursprung. Kia. Mega. Sorry. Okay. Schmerz und Hass. Schmerz kann losgelassen werden. Und so kann Schmerz ein Ende finden. Es gibt einen Weg, der zum Ende von Schmerz führt. Der edle achtfache Pfad. Er kann zur Loslösung aus dem schmerzhaften Kreislauf der Wiedergeburt in Form des Nirvana führen. Der edle achtfache Pfad besteht aus 8 Praktiken. Erstens, Verstehen und Verständnis durch Beobachtung, Zuhören und Lernen. Zweitens, Hinterfragen von Absichten und Denken. Drittens, Anwendung von Sprache. Viertens, Ausübungen und Handlungen. Fünftens, Umsetzung der Lebensweise. Sechstens, Zurückhaltung von Gier, Ignoranz und Hass. Siebtens, Achtsamkeit und Bewusstsein in Raum und Zeit. Achtens, Konzentration in der Meditation. Des Zweiten Weltkriegs 1944 bis 1945 suchte eine Hungersnot Vietnam heim, während es sich im Dekolonisierungsprozess befand. Kolonisierungsprozess, Kolonisierung, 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 Kolonisierung. Kolonisierungsprozess, Dekolonisierungsprozess, Kolonisierungsprozess, Dekolonisierungsprozess, Kolonisierungsprozess, Dekolonisierungsprozess. Dekolonisierung. Gegen Ende des Zweiten Weltkriegs suchte eine Hungersnot Vietnam heim, während es sich im Dekolonisierungsprozess befand. Hauptursachen waren Dürre, Pest, Flut, Taifune, die japanische Besetzung seit 1940, amerikanische Bombenangriffe auf das vietnamesische Transportsystem 1944 und die französische koloniale Ausbeutung. Frankreich und Japan versorgten nicht nur ihre Truppen, sondern nutzten Reis und Mais auch als Brennstoff für Kraftwerke. Kraftwerke. Vichy Frankreich war bis Ende des Zweiten Weltkriegs ein Marionettenstaat. Vichy-Frankreich war bis Ende des Zweiten Weltkriegs ein Marionettenstaat, eingesetzt und gesteuert durch Nazi-Deutschland? War Vichy-Frankreich bis Ende des Zweiten Weltkriegs ein Marionettenstaat, eingesetzt und gesteuert durch Nazi-Deutschland? Der Legende nach sind alle Vietnamesinnen Nachkommen einer Bergfee Oka und eines Drachens Lac Long Quân. Sie brachten 100 Eier zur Welt, aus denen 100 Kinder schlüpften. Meine Großtante Bago Luan wurde von einer französischen Bombe getötet. Luan sinh năm 1937 bị bom của Frankreich đã chết năm 1948 này. 11 tuổi đúng không? Meine Großtante Bago Luan wurde von einer französischen Bombe getötet. Sie war erst 11 Jahre alt. Pots and pans for planes. Pots and pans for planes. Sie war erst 11 Jahre alt. Pots and pans for planes. Pots and pans for planes. Pots and pans for planes. אוקיי, אני אפסיק כי נגמר לנו הזמן, אבל כמובן שהיא מדברת על pots and pans, כן, אני מדברת על מחבטות וסירים ועל איך בעצם מחבטות וסירים שימשו ככלי מלחמה, ככלי בישול, כי אחרי זה כל המטוסים שהופלו בשמי וייטנאם של האויב בעצם עברו להיות כלי האוכל שלהם עם הזמן, ואחרי זה הם השתמשו בהם נגד נגד הכוח הקולוניאלי הבא, וכאילו המחזוריות האינסופית הזאת של איך חומר מושמש כנגד בני אדם, ואז לטובתם, וחוזר חלילה, ו-weaponized against us. זהו, אני אעצור פה. תודה רבה על ההקשבה והזמן, ואבי. תודה, אני אעשה את המעבר, תודה נועם. זה היה מרתק, ואני חושבת ש... באמת במעבר ביניכם, גם הנושא של הנושא של התיקון, הנושא של הזיכרון כחוויה מורכבת ופרגמנטרית,
וכטראומה שהיא מורכבת מהרבה סיפורים, היא משהו שגם אני חושבת שנשמע בחוויה של אבי, אבל רק להגיד שבאמת, וגם כמובן אחר כך יהיו שאלות, רק עוד מילה קצרה, שבאמת במה שפרסת קצת מהעבודה שלך, אז באמת העניין של הרצף של הטראומות ושל השבר המוסרי, הפוליטי, חברתי, אנושי, והאקולוגי או הסביבתי זה רצף ש... רגע, אנחנו קצת שומעים פה איזה רעש. אז הרצף הזה הוא רצף שהאומנות בעצם, כמו במקומות אחרים, אבל התרבות והאומנות ועבודות האומנות יוצרות או מנחיכות את הרצף הזה, או את הפרימה שלו, את החורבות האלה שיש בכל המקומות האלה. זה לא רק הסביבה, זה לא רק הפוליטיקה, זה הכל רצף אחד של שבר, שברגע שמסתכלים עליו, אז דרך העבודות, או שזה עולה מתוך עבודות האומנות, אז אני חושבת שזה נותן לזה את הנוכחות, את הריאליזציה. אז אני כמובן אחר כך לשאלות, ואני אעבור without further ado, אם אנחנו כזה לאבי. אז אבי, אתה פה איתנו? כן, כן, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. אז אני אציג אותך קצת. אבי סבג, אומן, עוצר, יזם ואיש חינוך, שפועל כבר מזה שלושה עשורים במרחב של עשייה אומנותית בינתחומית חברתית. ב-1989 ייסד את מוסרר, בית הספר לאומנות וחברה על שם נגר בירושלים. מאז ועד היום הוא מכהן כמנהל בית הספר והעוצר הראשי שלו, שעל עבודתו והתפיסה שלו נשמע ממך, על עבודתך בתור והתפיסה שלך נשמע מיד. אבי הוא גם, הוא אומן, לצד העבודה היזמית והחינוכית שלו והעבודות שלו, שהן אינדיסציפלינריות עוסקות גם הן בתהליכים של הגירה ופליטות ויוצרות מרחבים של שאלות שבדיוק בונות מין מרחבים אוצרותיים בעצמם. אם אני אזכיר קצת מהפעילות האוצרותית שאתה, אני חושבת, תרחיב עליה, אבל בעצם בתוך הפעולה שלך במוסררה, אז ייסדת כמה אבני דרך מכוננים שפועלים במקום, כמו פסטיבל מוסררה מיקס משנת 2000, פוטופואטיקה מ-2011, שפועלות בתוך הגלריות הצילום שהקמת, שבעצם הוקמו בבית הספר והיו פעילות מ-1992, לצב, הם כללו גם את הגלריה על שם רואל דרפלר וגם את הגלריה, עד היום הגלריה הקהילתית שמשמשת כחלל ניסיוני לעשייה אומנותית בזיקה חברתית וקהילתית, אבל זה כל מרחב הגלריות. באורך השנים עצרת תערוכות לאומנים לצד העבודה החברתית בתוך השכונה, עצרת תערוכות בינלאומיות בתוך בית הספר ללינור קרוצ'י, אני רק ככה מציין כאן, ללורטה לוקס, רטרוספקטיבה לאנדריה סרנו, ועוד אתה בוודאי עוד תפרט עוד פרויקטים אחרים. אני רק אציין ש גם בין הפרסים והתארים שקיבלת, אז תואר דוקטור לשם כבוד מאוניברסיטת קנאם בפריז, זוכה פרס דור הזהב על מפעל חיים, פרס מפעל חיים מטעם מוזיאון ישראל ב-2010, פרס על שם טדי קולק למצוינות ציבורית מטעם הקן לירושלים ועוד. אבי, הבמה שלך. טוב, ערב טוב לכולם, תודה ירנה, תודה לנועם, תודה שהזמנתם אותי. אתם לא רוצים רגע לעשות איזו תנועה ככה מהכיסא, אולי לדרוך במקום?
אנחנו קשובים, אנחנו קשובים. קשובים, אוקיי. אז קודם כל אני רוצה לשתף. אוקיי. נעשה גם שייר סאונד. רגע. רואים? לא. רגע, שנייה. רואים את האימא שלך. האימא שלי לא יעזור, נכון? אז רגע, אני אצא מהשיתוף, אני אנסה שוב. אוקיי, רגע, שנייה. יש? כן. מצוין. בחרתי לקרוא להרצאה שלי דורכים במקום, כי ככה במבט נגיד רחב וכולל, אנחנו דורכים במקום בעצם, במקום בשכונת מוסררה, כמו שאירנה ציינה, שלושה עשורים, מעל ל-30 שנה, אבל דריכה במקום היא גם הזדמנות, אני חושב, לאיזה סוג של דיקוק, סוג של עידון. בכלל, המילה מוסררה, בשפה הערבית, זה מין דרך כזאת של אבנים קטנות, אבני חצץ כאלה. כשאתה דורך על הדרך הזאת, אתה חש את הכאב, חש את הפציעה בכפות הרגליים שלך. אז מבחינתי, הדריכה במקום, היא ניסיון את האבנים הקטנות האלה לדקק, לזקק, ואולי להצליח להפוך אותם בעצם לגרגירים של זהב, ולהלך, לפחות בגילוי שלי, בנתיב שמחפש את מכרות הזהב של מוסרר, ומשם לכרות בעצם את הזהות ואת העשייה שלנו. ואני באמת אנסה בדברים שלי, לתת איזה מבט גם רפלקטיבי, אבל גם כולל, על העשייה של בית הספר שלי, בעצם מרגע שהגעתי לשכונת מוסרר, וייסדתי את בית הספר כבית ספר לאומנות, שהתחיל כבית ספר לצילום. אתם שומעים אותי, נכון? כן. שאלה שתמיד שואלים בזום, רואים, שומעים, מי נמצא שם, מי האבטר הזה שנמצא שם במרחב האינטרנטי וירטואלי. ובעצם התהוו עם השנים, מתוך המקום, מתוך הדריכה במקום, רעיונות ומחשבות תמטיות שמנפתים אותנו כבר באמת מעל ל-30 שנה. רוקמים אולי איזושהי רשת אנושית שמתרחבת ומתפתחת כל הזמן, ואני מקווה גם מהווה באמת איזה מושא ומקור להשראה. אבל מבחינתי באמת יש איזו סינרגיה בין, נקרא לזה שלושה יסודות או שלושה ארגומנטים, שמבחינתי הם אבני יסוד, אבנים גדולות, לא הקטנות האלה שדיברתי עליהן, שמבחינתי זה באמת השליחות הזאת של לחנך לאומנות, המקום והזהות שהוא מביא איתו, והאפשרות באמת לחבר, לייצר איזה סינרגיה בין שתי המושגים, היסודות האלה, ליסוד שלישי שהוא תולדה שלהם, ואני קורא לו מחוללות, בעצם האפשרות לחולל שינוי. כלומר, דרך עשייה אומנותית שמתבוננת במקום, מתבוננת בסביבה, מאפשרת לסביבה לנווט את עצמה אל העולם, אל התודעה שלנו, לייצר בעצם סינרגיה חדשה ולדבר באמת על החיבור הזה בין אומנות לשינוי חברתי, בין עולם האומנות לחיים עצמם. ובאמת, אירנה, אני ממש מודה לך שהזמנת אותי לפורום הזה, כי בשבילי זאת הזדמנות חדשה אולי, ברוב החומרים אני מאוד מכיר אותם, להפנות איזה מבט רטרוספקטיבי, אבל בעיקר אינטרוספקטיבי. לעשייה שלי, לעשייה של בית הספר. שההתחלה שלה הייתה התחלה מאוד צנועה, זאת אומרת, להגיע לשכונת מוסרר באמצע שנות ה-80, שכונה שנחשבה אז גם לשכונת מצוקה, שכונה שאנשים, כאלה שאפילו רצו לבקר בעיר עתיקה, אתם יודעים, שכונת מוסרר היא בעצם שכונת תפר, יד היום שכונת תפר, ממש ניצבת, מונחת לה מול העיר העתיקה, מול שער שכם, המאוד טעון והמאוד מורכב. ואני מגיע באמצע שנות ה-80 לסביבה שהחוויה שלי בעצם הייתה
אני יכול להגדיר אותה כסוג של היטרוטופיה פוקיאנית כזאת, קרובה למרכז העיר, אבל נמצאת בשוליים, מורחקת מהמבט של הממסד, ולשם אני מגיע בהתחלת תנועה ועם יומרה להקים בית ספר. והבית ספר מוקם, ולצד בית הספר די מהר אני מייסד גלריה, גלריה קטנה במבואה, בכניסה, בקומת המרתף של בית הספר. התחלתי בקומת המרתף, ומוקמת הגלריה, מתוך באמת איזו הבנה עמוקה, גלריה לימודית, היא מאוד חשובה לתהליכים שהסטודנטים נחשפים אליהם. בעצם הגלריה הופכת להיות חלק מהמהלך הלימודי, בעצם מין קורס שאני מתווה, שנקרא קורס גלריה, והיא גלריה לימודית, מציגה מורים, מציגה סטודנטים, מציגה בוגרים, פה ושם אמנים שמגיעים מעולם הצילום, אנחנו מציגים אותם, באמצעותם בעצם מעשירים את הסביבה שלנו, אבל מתוך הכוננות של בית הספר והצורך שלו להתפתח ולקבל הכרה, אני חוטא בחטא היוהרה, ואני שוחר ויוזם פרויקט בינלאומי, שקראתי לו דיאלוג נצחי, תראות התת כותרת לצלם את ירושלים, זה הקטלוג של התערוכה הזאת. בעצם אני ככה משתלב באיזו מטריה מאוד רחבה וגדולה של אירועים שהממשלה, המדינה, עיריית ירושלים החליטה לציין, איזו מין ספירה מאוד מוזרה של 3,000 שנה לירושלים. ואני באמת מתוך איזו יוזמה והבנה, גם סקרנית, אבל גם תוך באמת מוטיבציה למקם את בית הספר בתוך המרחב, וגם למצוא את היתרונות היחסיים שלו, אני בוחר לעשות פעולה, בסופו של דבר מתבררת כפעולה בינלאומית, ואני משכנע את ה... אני בכוונה בחרתי להתחיל דווקא בפרויקט בינלאומי, ולא פרויקט שמתבונן במקום שככה התחלתי לציין ולדבר עליו, ואני אעמיק וארחיב בהמשך. אני אומר, וואו, הזדמנות 3,000 שנה לירושלים, אולי הזדמנות לדפדף בדפי ההיסטוריה של הצילום, כשאני למדתי צילום, ולהזמין את הצלמים המרתקים, המעניינים, שנחשפתי אליהם בתקופת הלימודים שלי, להביא אותם לגלריה, להביא אותם למוסררה, להפגיש אותם עם סטודנטים, ובאמת אני מגייס את המשאבים המתאימים מתוך המטריה הגדולה הזאת של 3,000 שנה לירושלים, ובמשך שנה, שנה וחצי של סמינר צילומי אינטנסיבי מתמשך, אני מזמין את האחים סטארן, התאומים, פועלים בניו יורק, כותב ככה בצינות גדולה לגלריה של לאו קסטלי, שבטח נועם את מכירה אותה או שמעת עליה, בניו יורק, מזמין גם צלמים ישראלים, אמיט גוין הצלם האמריקאי, תומאס רוף, שככה כוכבו מתחיל לדרוך בדיוק, הצלם הגרמני, והם מוזמנים לירושלים, שועים בירושלים, אנחנו כמובן לוקים בחטא תסמונת הרזידנסי, כן? שאתה מאמין שצלמים שמגיעים מחול, או אמנים מעניינים וחשובים ורתקים שמגיעים מחול, בעשרה ימים יצליחו להביא איזו התבוננות, איזו נקודת מבט אחרת על החיים שלנו כאן, על החיים בירושלים, ויציעו באמת איזו הצעה שבה באמת תתגלם לעבודות בצורה מרתקת ומעניינת. ואני עוד לא באמת קולט את העוצמה שיש למקום, שיש לשכונת מוסררה. אני ככה מראה מתוך הקטלוג, מתוך התערוכה, אגב, התערוכה הוצגה גם בגלריה הצנועה שלנו, גם מוזיאון מגדל דוד, אוצרות שעשיתי בשיתוף עם ניסן פרץ, שאז עצר את המחלקה לצילום מוזיאון ישראל, כנראה שהרגשתי חוסר ביטחון באותה תקופה, אז בחרתי לעצמי מנטור, אני מראה כאן עבודות של תומאס רוף, שבאמת ככה התחקה מסוג של אוריינטליזם צילומי בתלת מימד, עבודות כפולות כאלה שרואים אותם עם קופסה מיוחדת שהוא בנה, ומגיע לנקודות, נקודות המבט שלו, נקודות מבט של צילום של ירושלים במאה ה-19. ואני מראה את זה כי באמת זה, הלכתי שבי אחרי הרעיון הבינלאומי. כאן עבודה, האמת עבודה מאוד יפה של האחים סטארן, התאומים, שאגב לפני כמה שנים עשו את פרויקט הבמבו במוזיאון ישראל, אבל מוסרר, בית הספר הזמין אותם לראשונה באמצע שנות ה-90, עבודה שנקראה קפה רמפל, הם בעצם הולכים
להיכל הספר במוזיאון ישראל, וסורקים מתוך המגילות הגנוזות, ומייצרים איזושהי עבודה אלטרנטיבית עם חומרים, עם שקפים, ובעצם מייצרים איזה מין עבודה שככה מנסה להתחבר אל ההיסטוריה של הצילום, דרך שימוש בחומר, ואני ברוב, מתוך באמת הרצון והכמיעה הזאת להמשיך ולהנכיח את הספר כמרחב בינלאומי, אני יוצר תערוכה לצלם שאני מניח רבים מכם מכירים אותו, ניקולס ניקסון, ועושה לו רטרוספקטיבה ראשונה, בעצם ראשונה לא, של עבודות בגלריה הצנועה והקטנה שלנו. אני קורא לתערוכה הומניזם צילומי, ועוד התחברתי לתפיסה ההומניסטית שלו. הוא אגב היה הצלם הראשון שתעד וליווה את חולי העץ הראשונים בשנות ה-80 בארצות הברית. כמובן שהפרויקט או סדרת הצילומים הנודעת והמשמעותית שלו היא האחיות בראון, מין מצלמה שהוא מעמיד ומצלם את האחיות של אשתו ואת אשתו כמעט באותה פוזיציה כבר מעל 40 שנה, כל שנה אותו צילום, מצלמה כמכונת זמן, ואני עושה לו תערוכה בגלריה הקטנה, שבאמת מכה גלים, הרבה מאוד אנשים מעולם הצילום, עוצרים, כמובן גם לאירועים של ה-3,000, לתערוכה דיאלוג נצחי, כמו שאמרתי, מין סמינר כזה, אנחנו עושים כנסים בשיתוף מוזיאון ישראל, ובעצם מנכיחים ככה את התודעה של הצילום, וגם מנסים לחזק בעצם את המקום של בית הספר במרחב. ותוך כדי הצמיחה של בית הספר כבית ספר לאומנות, אני מבין שהיכולת של בית הספר לשרוד בתוך המרחב השכונתי, אני מראה עוד ככה, תכף אני, למי שלא יתוודע ולא מכיר את העבודות המרתקות שלו, וכאן אני חוזר לשכונת מוסרה. בעצם אחרי כמה שנים אני מבין, תוך כדי ההתהוות, הצמיחה, ההתפתחות של בית הספר, היווספות של מחלקות נוספות, שהשכונה, הנרטיב שלה, המפגש עם התושבים, מוליד איזו תובנה והבנה חדשה שלי על התפקיד שלי, על התפקיד של בית הספר, על התפקיד של בכלל מוסד תרבות בתוך מרחב כזה, שהוא מתברר מרחב מאוד טעון. אני מראה פה שיקופית, שכונת מוסררה, זה בעצם מפה מ-48, עד 48 היא הייתה, למי שלא יודע, היסטורית שכונה פלסטינית, נבנתה על ידי פלסטינים, נבנתה כשכונת יוקרה, משפחות עשירות נוצריות שיצאו מחומות העיר העתיקה, התבוננו בשכונות היהודיות, משכנות שעננים וימין משה, ומקימים לעצמם בעצם שכונה יוקרתית. הבתים של שכונת מוסררה הם בתים עם צביון מאוד מיוחד, ממש ארמונות, בתים מפוארים, ופורצת למלחמת שחרור, נכבה, כל אחד שיבחר את המושג שמחבר אותו לתפיסת העולם שלו, והם נוטשים את השכונה, מורחקים מהשכונה, מדינת ישראל שמכונן את עצמה מחליטה לתפוס את השכונה, לתפוס את הבתים ומשכנת משפחות שמגיעות ברובן ממרוקו. אפרופו, אנחנו, נועם, הזכרת את פנחס כהן גן, הפליט, המהגר, ולכאן מגיעים מהגרים, עולים ממרוקו ברובם, אני חושב שכמעט כולם, אולי יש שתי משפחות מזאיות, אבל כולם צפון אפריקה, מרוקו, והם משוכנים בשכונות, בבתים המפוארים האלה, נתחסים לתוך הבתים, ואט אט מתפתחת מצוקה. צילום שצילם יצחק סעד, אתם רואים את העולים הראשונים מגיעים עם המזוודות דמוי אור האלה, אתם גם יכולים לראות אם אתם ככה ממש במבט בוחן את הקונצרטינות, אגב ברקע זה הבניין שבו שוכן בית הספר, היום, וזה צילום שצולם אני חושב בשנת 49 או תחילת שנות ה-50, אתם רואים השכונה שבורה, הפוכה, הגבול, קו הגבול עובר ממש ביהיינד מעבר לבניין הזה,
ובעצם שכונת מוסררה, שהייתה שכונת יוקרה, שכונת פאר, משוכנת על ידי משפחות, שנשמטות לתוך מצוקה, לתוך עוני מאוד גדול, מפתחות ניכור כלפי היישוב המקבל, המייסד, הממסד המייסד והמקבל, ומתפתחת מצוקה, ושכונת מוסררה תוך כמה שנים הופכת להיות אחת השכונות המורכבות, הטעונות, הבעייתיות בארץ, ובטח בירושלים. למי שלא מכיר, השכונה היא חלק ממרכז העיר, כן, היא לא מרוחקת, אז כמובן באותה תקופה היא מוקמה והייתה שכונה פריפרלית, שגבול ממש חוצה אותה מצד אחד, ושכונת גבול היא גם שכונה שסובלת ממצוקת ביטחון, מצלפים ירדנים שיורים לתוככי השכונה, וכמובן מתפתחת מצוקה ודחק נפשי, מצוקה נפשית, אם נוסיף אליה את המתח התרבותי, את ההדרה התרבותית שקשורה לאופן שיהודים שהגיעו מארצות ערב התקבלו על ידי היישוב שכונן והקים את מדינת ישראל, אז באופן לא מפתיע ובאופן טבעי מתפתח ניכור, שנאה לממסד, ואת את התחושות האלה אני חווה ומקבל אותן באמצע שנות ה-80, כשאני מייסד את בית הספר ועושה את הפעולות האומנותיות. אני זוכר את רוע הפתיחה של התערוכה, שבו אני מציג את העבודות של ניקולס ניקסון, כמובן בשיתוף המרכז האמריקאי והשגרירות האמריקאית, מגיע השגריר האמריקאי, תושבים הם לא חלק מהדבר הזה, ואני חווה באמת איזושהי חוויה של תחושה של תסכול, שהיא מפעפעת וגורמת לי בעצם להבין, להיכנס פנימה, להעביר, להעתיק את מגוריי לשכונה, כן, עם המשפחה הצעירה שלי, ובעצם להבין שהמרחב הזה יכול להיות הסטודיו ומושא המחקר של בית הספר, ולבחון באמת אפשרויות ודרכים לאיזה סוג של שיתוף, לאיזה סוג של תנודה מהחיים, מהמקום עצמו, אל התודעה, אל הסביבה הבית ספרית. עוד כמה צילומים כדי להראות באמת את הצילום הרי מאפשר לנו לא רק לחוות את החוויה של הזיכרון הצילומי, אלא באמת יש בו גם היבט ביוגרפי מאוד משמעותי. אתם יכולים לראות את הילדים, התושבים, תחילת שנות ה-60. בתים באמת במצב רעוע מאוד, ואכן לא מפתיע שיש כאן הידרדרות של אנשים, של משפחות, של ילדים, צעירים, נוער, באמת נפלטים אל הרחוב, נשמטים, חלקם נעצרים, עבריינות שמתפתחת בשכונה, באמת מצוקה מאוד גדולה, בעיקר מצוקה רגשית. אבל התחושה הגדולה היא שמדובר באנשים שלא מאבדים את התקווה, זאת אומרת, לא היה שם ייאוש, היה תסכול וניכור מאוד גדול. עכשיו, הצילומים האלה הם בעצם חלק ממחקר שאנחנו עושים, אני אגיע אליו בהמשך, אם יוותר לנו זמן. עוד צילום של יצחק סעד. אחת הפעולות הראשונות שאני בעצם עושה או מבין שיהיה ראוי ונכון לעשות, הוא להתחבר לנרטיב של השכונה. בעצם לנסות ולהבין את המקורות לתסכול, את המקורות לכאב, ולפעול, לנסות לפעול באמת עם הכלים שלנו, כאנשים שבאים מעולם האומנות, עם הכלים היוצרים, עם הכלים המחקריים, עם היכולת שלנו להבין את הכוח של התמונה, את הפוטנציאל שיש בצילום, את הפוטנציאל שיש בכלל בתהליך של חבירה ושיתוף עם אנשים אחרים שלא באים מעולם האומנות. ובתוך הדיבור, בתוך הקרבה, ההתקרבות, החבירה אל התושבים, עולה הרעיון של הפנתרים השחורים. ובעצם אני מגלה שהפנתרים השחורים צמחו, פעלו בשכונת מוסררה, אגב, בתחילת שנות ה-70,
ממש שנה וחצי לפני שפורצת מלחמת יום הכיפורים, חבורה צעירה של אנשים שבעיניי מורדים בדור ההורים, שקיבלו בהכנעה את המצוקה ואת העובדה שמקמו אותם בשכונת הגבול הזאת, ושם התפתחת המצוקה שדיברתי עליה, והם מחליטים להתאגד, להתארגן, ומקיימים בעצם את תנועת המחאה הראשונה המשמעותית, שאני מניח שכולכם שמעתם עליה, גם עלתה ככה לכותרות לפני שנה וחצי, כשהפנתרים השחורים ציינו 30 שנה להקמה של התנועה, והם מתארגנים, חוברים אליהם דמויות מהאוניברסיטה העברית, מתנועת מצפן, אנשי מחשבה והגות מארצות הברית, הם כמובן שואלים, לוקחים את השם הפנתרים השחורים, מתנועת הפנתרים השחורים בארצות הברית, ומכוננים תנועה שחורטת על דגלה עקרונות חברתיים, סוציאליים, הם לא באמת מנסים למצוא פתרון אישי לבעיות ולמצוקות שלהם, אלא מתחברים לרעיונות אוניברסליים, רעיונות חברתיים, אתם יכולים לראות. בעצם הפעולה שבית הספר עושה, ואני יוזם אותה עם קבוצה של סטודנטים ומורים, אנחנו בתהליך מתמשך, מתפתח, אנחנו בעצם מפתחים איזה תהליך של, אני קורא לזה reach out, של לפנות אל התושבים, להגיע אליהם, להגיע למשפחות, וביחד לרקום את הפרויקט הזה במשותף. זאת אומרת, אנחנו אוספים מסמכים, אוספים צילומים, מבקשים מהתושבים לפשפש במגירות שלהם, באלבומי המשפחה, והופכים אותם לשותפים לתהליך יצירתי, שמתבונן במחאה, בתנועה של הפנתרים השחורים, ואנחנו מדברים על שנות ה-90 כבר, אני יכול להגיד ולקבוע שתנועת הפנתרים השחורים שבעצם פעלה שנה וחצי, ואז פורצת למלחמת יום הכיפורים שמוחקת, מטשטשת, מעלימה מהזיכרון של החברה הישראלית את התנועה ואת החשיבות של המאבק ושל האתגר שהציבה לעצמה ברצון שלה לשנות את הפרדיגמות ואת ההגמוניות בחברה הישראלית, והיא בעצם נשמטת ונשכחת. הרעיון של לבוא אל התושבים כבית ספר עם סטודנטים, לפנות אליהם ולהציע להם שותפות בתהליך יצירתי, בתהליך עוצרותי אפילו אפשר להגיד, וליצור פרויקט משותף, אני חושב הוליד, הוא היה מבחינתי נקודת בוחן, אבן בוחן משמעותית להבין שאנחנו בדרך המכונה, שיש איזושהי דרך אולי להמאם במעט את הניקור ובאמת את החוויה, את הפצע, זאת אומרת, אירינה הזכירה וגם נועם הזכירה, את הכוח שיש ביצירה, את הכוח האיחוי, את הכוח הריפוי, את, שעשינו את התהליך הזה, כשחברנו לתושבים, לא חשבנו שאנחנו מרפים איזשהו פצע, לא חשבנו שיש פצע, אבל הבנו שיש מצוקה מאוד גדולה, והיא כבר מצוקה רגשית, היא כבר לא מצוקה כלכלית, כי השכונה התפתחה, השכונה השתנתה, היא עברה שיקום פיזי, אבל היא לא עברה באמת איזשהו תהליך, או התושבים לא עברו תהליך שאפשר להם להשמיע את הכל. זאת אומרת, אותו צורך בנראות נולד במפגש שלנו עם התושבים דרך הפרויקט הזה של הפנתרים השחורים. את האורחה שהצגנו אותה, ואחר כך כמובן יצא הספר הראשון על הפנתרים שהצגתי את העטיפה, את השער שלו, אני מראה ככה כמה דימויים מתוך הספר, מתוך התערוכה, שאגב הוצגה לראשונה בפתיחה של פסטיבל ישראל, בחלק הצפוני של ירושלים, חלק האליטיסטי, שכונת תלביה, תיאטרון ירושלים, פסטיבל ישראל, סביבה גיאוגרפית, מקום שתושבי השכונה לא הגיעו אליה מעולם. אנחנו את התערוכה מציגים ופותחים באירוע הפתיחה של פסטיבל ישראל, בזמנו הוא היה פסטיבל שונה מהנגישות שהוא מציע היום, אנחנו אוספים חומרים היסטוריים, הופכים אותם בעצם לאובייקטים אומנותיים, מצלמים אותם, אז לא היו סריקות, מגדילים אותם לגדלים מונומנטליים, בעצם מבחינתי אובייקטים מושגיים, אם נסתכל על הצילום בצד ימין, הפנתר השחור זה בעצם בטעון, מתוך החומרים שהתושבים חולקים איתנו, אנחנו הופכים את האובייקט הזה, את הצילום, את הפמפלט הזה לעבודת אומנות, יש כאן בצד שמאל צילום של צ'רלי ביטון, שאגב צילם מאיר ויגודר, שהוא חוקר צילום, הוא היה בגיל 15, והוא תעד את המחאה של הפנתרים השחורים בזמן אמת,
והצילומים שלו פשוט, אני חושב שהוא שכח שהוא אפילו צילם עד שאנחנו הגענו, ונברנו וחקרנו את, את מאגר הצילומים שלו. זה מתוך התערוכה, גם צילומים מהתקופה, אפרופו מחאות, הפגנות. אגב, היחס של הממסד לתנועה לפנתרים השחורים היה יחס בוטה, הופנתה כלפיהם אלימות מאוד מאוד קשה, מכתזיות היו גם אז, לא הייתה סבלנות לתנועה, זאת אומרת, אני חושב שהממסד וגולדה בוודאי והממשלה, לא רק שלא הפנימו, לא קלטו, שיש איזו התרחשות, שמשהו קורה, שיש ישראל השנייה, שיש איזה קול של מחאה שיוצא נגד האפליה כמו שהם חוו אותה, ובאמת הקושי והמצוקה. אני לא רוצה להתעכב על זה יותר מדי, אבל מבחינתי זה באמת איזה מצב ובסיס נורא משמעותי להבין את הפעולה שלנו, שבעצם שימשה אחר כך להמשך המחקר ותהליכים שבית הספר הוביל ומתגלמים בתערוכות ובגלריות שהוקמו עם הזמן. אני ככה עובר מהר. אנחנו מזמינים את מי שהחשבנו לפעילים המרכזיים שחוללו את תנועת הפנתרים השחורים. אנחנו רואים כאן צילום של רובן אברג'י, שמבחינתנו מצולם כמו מרטיר, הוא מצולם כגיבור תרבות, התייחסנו, החשבנו אותם כגיבורי תרבות, אנחנו בעצם מביאים אותם אל הבמה הצילומית, מחזירים אותם אל המרכז, כי כמו שאמרתי והזכרתי, התנועה והעקרונות שלה בעצם נשכחו, עם פרוץ מלחמת יום הכיפורים. בכלל מעניין לחקור את החברה הישראלית דרך מלחמות. חשוב לציין שמלחמת ששת הימים שפרצה ב-67, אנחנו כולנו זוכרים, הרחיבה את גבולות מדינת ישראל, ושכונת מוסררה כבר לא הייתה שכונת תפר. אבל אותה חוויית פרוספריטי, ובאמת תחושה שהמדינה התרחבה, סוג של אשליה בעצם, כן? החוויה הזאת היא פסחה על שכונת מוסררה, שבעצם שוב חפתה את אותה מצוקה, ולכן ההתפרצות הזאת, הדלקה, הגעשה הזאת, שפנתרים השחורים פרצה בשנת 71, מאוד מעניין, אני תכף אראה את זה, קוקו דרי, גם עם מנהיגי הפנתרים השחורים, וסעדיה מרציאנו, ואני כאן ככה, באמת מתוך המחקר, בשנים האחרונות, גם לא מזמן ציינו 50 שנה למחאת הסטודנטים בפריז, מרד הסטודנטים, שאגב פרץ ב-68, ואני עשיתי השוואה כדי להראות באמת את הנראות ואת הייצוגיות הכרזתית, הוויזואלית, הגרפית של המחאה ב-68, לעומת המחאה של הפנתרים השחורים. זאת אומרת, ניתן לראות שלא הייתה חבירה של עולם האומנות למחאה של הפנתרים השחורים, לעומת צרפת. אגב, ב-68 פרצו מחאות בכל העולם, בכל הבירות כמעט בעולם, בבריסל, בברלין, בבואנוס איירס, כמובן בפריז, במדריד, ומשום מה בישראל לא פרצה שום מחאה בשנת 68, וכמובן הזכרתי את 67, האופוריית הניצחון של מלחמה, גרמה לכך שהמחאה פרצה, ובעצם היה איזה מין שיעוי, והנה היא פורצת לה בשנת 71. זה מאוד מעניין היסטורית, כלומר, המרד, המחאה של הסטודנטים ב-68, אגב, על אותם עקרונות, על אותם בסיסים של מאבק, מחלחלת ומגיעה 3 שנים אחרי לישראל. הנה לכם דוגמה לנאיביות בנראות החזותית, ובעצם החומרים האלה נאספים על ידינו והופכים להיות חלק מהאוסף של בית הספר. אני מזכיר כאן, אני מראה כאן שיקופית, אני עובר מהר ככה, ואני באמת רוצה להראות ייצוגים וכמה עוגנים באופן שאנחנו מתחברים אל השכונה. פרויקט הפנתרים השחורים בעצם היה חוליה ראשונה בתוך מהלך שלם, מתוך הבנה מאוד עמוקה שאנחנו קושרים את זהותנו ואת גורלנו עם שכונת מוסררה. וההתפתחות, ההתהוות, הצמיחה של בית הספר כבית ספר לאומנות, טכנולוגיות שאנחנו מאמצים, הרחבה של המחלקות הלימודיות,
כל המהלך הלימודי, החינוכי הזה בעצם נרתם לתוככי השכונה, מתוך הבנה שאנחנו בתוך מרחב שדורש סבלנות, דורש זמן, דורש בנייה של אמון, לטובת תהליך של ריפוי שמתהווה. כי הפצע, אנחנו גם יודעים, אנחנו פוגשים אותו היום, הקונפליקטים הם כל כך עמוקים, פוליטיקת הזהויות נוכחת כל כך בכל מקום, היא כמובן נכרחה בשכונת מוסררה. ואנחנו בחרנו שאנחנו מתמודדים עם אותו קונפליקט, עם אותם פערים, עם אותה חוויית ניכור ואפליה מאוד גדולה באמצעים שלנו, באמצעים שאנחנו מביאים מעולם האומנות, שהם אמצעים אוצרותיים, שהם אמצעים חינוכיים, שהם אמצעים או מהלכים, פרקטיקות שמנסות להתבונן בסביבה השכונתית. אני מראה כאן את מוסר קולקשן, בחרנו לקרוא לפרויקט הזה שהוא בעצם אתר אינטרנטי, שבאופן שיטתי, מתודולוגי, מסודר, אוסף אלבומי משפחה, חוקר אותם, מעלה אותם לאינטרנט. אלבומי משפחה זה אומר להגיע למשפחות, זה אומר לאפשר להם להשמיע את הקול שלהם, להקליט את הסיפורים שלהם, ובעצם לעזור להם לחזק את הדימוי ולתת לו מבט שהוא מורחב, ומין אוסף שמשמש, ננסה רגע להיכנס, אגב, האוסף הוא נגיש ונמצא באונליין, באינטרנט, ניכנס רגע למשפחות. אתם רואים, יש כאן בעצם סיפור של משפחות, זה פרויקט שקורה ברצף העשייה שלנו אל מול המרחב האנושי, המרקם האנושי בשכונה. אנחנו בעצם פונים למשפחות, אוספים צילומים, אוספים סיפורים, ומעניקים מרחב לביטוי חזותי שמאפשר קודם כל למשפחה, לאנשים לספר את הסיפור שלהם. אני אצא רגע, איך אני יוצא מהלינק הזה? אני אעבור עם ש... אני מקווה שאני יכול, שאני בטעות לא אסגור כאן. עזרה טכנית רגע. איך אני יוצא... הבא אני רוצה לצאת. אז תעשה... תצא מהשיתוף. לצאת מהשיתוף ולחזור? נכון. אוקיי, הנה. Thank you. חזרתי? יופי, נראה. רגע. כן, אני רוצה להראות, נראה אם זה יעלה תכף. אני תכף לדבר על הסרט הזה, הוא מתוך אוסף. ההורים שלי זה אברהם ושמחה מויאל. הם עלו ממרוקו ב-48. התיישבו זמן קצר בפרדס חנה, ומשם באו למוסררה. מוסררה, אתה יודע שלמעשה הוא היה שטח הפקר. אנחנו גרנו בבית כמעט האחרון, לפני הגבול. ובבית הזה, בית התאורה, לא היו מים זורמים. החיים לא היו קלים. הפארק שלנו והגן עדן שלנו היה בתוך שטח הפקר. שם לא היה לא דין ולא דיין. אז אתה יודע, גדלתי כמו חתול זבל. לאט לאט גילנו שיש בתי קולנוע והצגות יומיות. והם הולכים, אז הם הולכים לאימקה, עולי קולנוע ירושלים, סמדר. צריך גם כסף של ללכת לשם, אז אנו פרקים מתכות, צריכים מוכרים אותם, מקבלים כמה פרוטות. פעם יצאתי גם כן עם עגלה של כמה רעפים, הייתי בין אולי 9. תפסו אותי, לקחו אותי למגרש הרוסים. אחרי שבועיים היה לי משפט, הראו לו לשופט, תראה מה זה השודד הזה, מה עשה. אתה רואה ילד בגיל 9, היום אתה יכול לגוע בילד בגיל 9? אתה יכול להביא אותו מול שופט עם כמה רעפים ולהרוס לו את החיים? על זה אני קיבלתי 3 שנים מוסד. שם אתה נפגשת עם כל מיני עבריינים אמיתיים.
הייתי 3 שנים, בחיים שלי לא ראיתי לא אחות, לא רופא, עם כל המכות שהיינו מקבלים שם. מה יש לי לזכור שם? שום דבר טוב לא היה שם. נחזור לשיקופית ואני אדבר בקצרה על הספר הזה. ביה. מה? רגע, יצאתי מזה? לא, שנייה. שנייה אחת. איפה אנחנו? יופי. רגע, לא, אני רוצה רגע לצאת מהסרט הזה. הסרט הזה, אני אדבר עליו, ותכף אני אנסה לפתור את הבעיה הטכנית הזאת. אבי, אולי פשוט אנחנו טיפה בזמנים. אני רוצה להגיע להשראה האוצרותית. כן. אז שנייה, אני אראה איך אני עושה את זה. אני אצא רגע מהסרט, שנייה. רגע, אני מתנצל על ה... איך אני יוצא מהסרט הזה? אתה יכול אולי לעשות אסקייפ? כן, עשיתי כאן אסקייפ, אבל אני לא מצליח לצאת מהאינטרנט. או שתפתח עוד חלון פשוט, תפתח עוד חלון, ואז תשתף את החלון שאתה פותח. רגע. נוכל לראות את זה. רגע, שנייה, אני מתנצל, ממש חבל. אני לא רוצה לעזוב את השנייה. אולי אני אצא ויכנס שוב? כן. זה משותף עכשיו? לא, אנחנו לא רואים אותך. אנחנו לא רואים את המצגת, לא. רגע, אני אצא מהמצגת, שנייה. אני אצא ואני אכנס שוב, רגע, שנייה. כן. רגע. אוקיי. שנייה אחת, סורי. אין בעיה. אוקיי, הנה אני במצגת, שנייה. אני יודע שהכל בסדר. נדאג. אוקיי, חזרנו למצגת? חזרנו לקופת תקיעה שמראה את כל הקבוצים. כן. נתנו. אבל הנה, המצגת, אנחנו רואים, עכשיו זה השולחן שלך. אוקיי. רואים אותה? כן. אוקיי, אני אעבור מהר רגע. רגע, אני אעשה פול סקרין. נוותר על הסרטים. כמה זמן עוד יש לי? האמת שאנחנו כבר אחרי, אנחנו כבר ב-40 דקות, 45. אני רץ לכאן. עכשיו, מתוך המהלך שמתבונן במקום, אנחנו גם יוצאים אל העולם. אני יוצר תערוכה בגלריה של אנדריאה מייזלין בניו יורק, של התערוכה, לתערוכה אני קורא Beyond No Man's Land, היא בעצם מזיגה בין עבודות של בוגרים, ביניהם יאן טיכי, נבט יצחק, אפרופו בוגרים של מוסרר, גסטון איצקוביץ', לפרויקט הפנתרים השחורים. בעצם הפנתרים השחורים חוזרים לארצות הברית. כלומר, הרעיון שהמקום, ההתבוננות במקום, מורחב אל העולם, אל הגלובל, ובאמת נוצרת המזיגה, הסינרגיה הזאת בין הלוקל לגלובל. וזה בעצם הרעיון שמנחה אותי בתהליך ובתפיסה האוטרוצית הרחבה של בית הספר. אני מראה כאן פרויקט, רץ מהר הגלריה החברתית שאת ציינת אותה, אירנה. כשציינו 30 שנה להיווסדו של בית הספר, אנחנו בוחרים לעשות ארוחה תחת הכותרת התנגדות.
תערוכה שאיילת השחר עוצרת, שהיא שותפתי לאוצרות ומנהלת הגלריות, תערוכה שמוצגת בגלריה החברתית, אני ממש עובר עכשיו סטנוגרמית מהר בגלל מפאת הזמן, מוזמנים אמנים בעצם להתבונן באוסף מוסררה שציינתי, ומשם לפעול ולהביא את נקודת המבט שלהם. אני מראה כאן שתי עבודות של חנה יגר, שבעצם מציירת מתוך הניו יורק טיימס את הפנתרים השחורים, כלומר, הרעיון שאוסף מוסררה, האוסף הזה של המשפחות, לא אוסף של בעלי אמצעים, זה האוסף שלנו, משרת אמנים, משרת את עולם האומנות, משרת עוצרים, לטובת המשך המחקר. בעצם אותה נגיעה, אותה דריכה במקום שציינתי בתחילת דבריי, הנה זה מהדהד וחוזר, מתגלם בצורה אחרת. אני עובר מהר למוסררה מיקס, אני חייב עוד 10 דקות, כן? כדי להגיע לדבר עצמו. מוסררה מיקס, פסטיבל שבעצם מתחיל בפרויקט שאני קורא לו מוסררה מונאמור, אני לא אראה ממוסררה מונאמור. הרעיון של להציג עבודות של יוצרים שפועלים מתוך השכונה, שקשורים לבית הספר, מורים, בוגרים, שבעצם מקבלים ממני משימה מאוד פשוטה, ליצור אינטראקציה עם תושבים, והתוצר של התהליך הזה מוצג בבתים של התושבים. זה הבתים מבפנים הראשון בישראל, עבודות שמוצגות בבתים של התושבים, ובעצם המרחב של השכונה, שהיה היתרוטופי ולא נגיש, הופך להיות נגיש ומזמן ומזמין ומושך אליו, והופך להיות מוקד משיכה לעשרות אלפי אנשים. הבסיס של מוסררה מונאמור, פרויקט שקראתי לו יותר מעל ל-20 שנה, בעצם היה סוג של קריאת אהבה לשכונה, הופך להיות המצע להקמה של פסטיבל מוסררה מיקס. ופסטיבל מוסררה מיקס הוא בעצם פסטיבל שברבות הזמן הפך להיות פסטיבל בינלאומי, שהנחנו במרכזו את הנרטיב השכונתי, בעצם בתוך בלב פעולת התיקון, בלב פעולת הריפוי, יצרנו מה שאני קורא תנועת מטוטלת, שנע בין האומנות אל החיים, אבל בין המקום אל העולם, ואני מראה כאן פוסטרים מתוך הרעיונות של הפסטיבל. הפסטיבל הוא פסטיבל שיש לו כל שנה תמה, יש לו נושא, יש לו טופיק, סביבו בעצם אנחנו רוקמים את הפעולה הפסטיבלית, מזמינים אנשים מכל העולם, הם מגיעים לשכונה, חלקם יוצרים עבודות חדשות, ואנחנו גם ממציאים מושגים, למשל כאומנות. בעצם הרצון הזה, היכולת, האפשרות לקיים חיים בתוך קהילה קיימת, איך אמנים פועלים בתוך קהילה, איך הם מתקיימים בתוך עצמם, ובעצם מציעים דרכי וצורות חיים חדשות. אנחנו מזמינים עוצרים, כמובן מהארץ ומחול לפעול בתוך השכונה, ולאתר באמת את קצות החוטים שלהם לתוך המרחב החדש, שהוא בשבילם חדש. אני מראה עוד מושג שאנחנו מביאים, טראי קוגניטה, שכמובן לקוח מתוך הספר של אלדוס האקסלי, עולמות איים. אם תרצו, אני לא יודע אם יהיה זמן לדבר בהרחבה על התמות, אלא את תגידי, אירנה. אנחנו קצת בלחץ של זמן. אוקיי, תפנית נשימה. אני בכל זאת אדבר על תפנית נשימה בקצרה, פסטיבל שעשינו ב-2018, שבעצם הוא עסק בסוגיות של אי-וודאות, תפנית נשימה מתוך ספר השירים של פול צלן. אני חושב שחשנו בתוך האיכויות הרגישות שלנו כיוצרים, שסוף 2019-2020 תוליד את הקורונה ואולי מלחמות בעולם, אי-וודאות, מושג שהוא כל כך מורכב בחיים שלנו, החמקמקות הזאת של המציאות, היכולת שלנו לאחוז אותה, לשלוט בה, לשלוט בתוכנית העבודה שלנו, מתגלמת בפסטיבל שכל כולו בעצם עוסק בתודעה הזאת של האי-וודאות שבתוכה אנחנו פועלים. טוב, את זה אני כבר לא אספיק. אני אעבור מהר מאוד, אנדריה סרנו, שוב, הרעיון הזה שאנחנו בעצם חוזרים אל חול, מזמינים את אדריה סרנו לתוכנית רזידנסי, הוא שואה בירושלים מעל לחודש, זה כבר לא תסמול את הרזידנסי של 10 ימים דיאלוג נצחי 3,000 שנה לירושלים, הוא עובד עם סטודנטים, אני עוצר לו תערוכה שלה, אני קורא This is America, This is not America, הוא אמן פרובוקטיבי, הוא מבקר את אמריקה, את ההוויה האמריקאית, אני עובר מהר לאורת הלוקס,
אפרופו צלמת שהיא עובדת עם פוטושופ, מייצרת, מדמיינת פורטרטים, היא לא צריכה בינה מלאכותית. אפרופו אלינור קרוצ'י, שלמדה במוסר, אני מחזיר ועושה לה תערוכה רטרוספקטיבית ראשונה בגלריה, את לימודי הראשונים בצילומי התחילה במוסר, ובעצם אנחנו מחזירים אותה אל המקום, היא פועלת בניו יורק, היא מוכרת, היא קיבלה את הכרה בנו, היא כמעט לא הציגה בארץ. אני אעבור מהר, פוטופואטיקה בקצרה, ירנה ביושותך. ברור. פרויקט שבעצם נולד לפני מעל 10 שנים, והוא איזה ניסיון להציג ולהפעיל את הזיקות האפשריות ואת הקשרים בין הצילום לשירה לפואטיקה. זה בעצם מהלך עוצרותי, שיש בו איזה סוג של גילום. הפוטופואטיקה בעיניי היא פוטואטיקה. במובן הזה שאני ככה מפרק את המושג, אנחנו מציגים עבודות של יוצרים, בעיקר של צלמים, בעיקר ישראלים. אני חושב שבאמת אין סוף יוצרים ישראלים הציגו, לא אין סוף, אבל עשרות אם לא מאות במהלך של 10 שנים, מעל 30 תערוכות, בשלוש הגלריות, בעצם הפריסה היא בשלוש הגלריות, מניסיון ליצור איזה סוג של דיאלוג והתכתבות בין השירה הישראלית לצילום ישראלי, לא רק צילום ישראלי. אני לא נספיק עכשיו לעבור על השמות, אין זמן, אבל זה באמת איזה ניסיון גם לעסוק באסתטיקה הפואטית, לראות איך נראות של שירה יכולה להתפרס לתוך חלל פיזי, לתוך חלל פלסטי. אני מזכיר כאן רק את הארוחה אחת שאני יצרתי, שנקראת בת שירה אילמת, שבה אני בעצם מתכתב, מתבונן ביצירה של זאב ז'בוטינסקי, בחלק הנעול שלו, כן? בחלק שהוא נעל, כשהוא החליט שהוא הולך בעצם לשליחות המדינית שלו. קבוצה של יוצרים, לא נעצור, אחת העבודות מתוך התערוכה, אפרופו ליברליזם שהולך ונשמט לנו, מה קרה לכרכים של ז'בוטינסקי, כן? ההגות שלו. אנחנו מזמינים את המקהלה של בית הספר לשיר את שיר ביתר, שזאב ז'בוטינסקי כתב בתוך אירוע הפתיחה. כמובן, הקראת שירה, אני עובר מהר. פלורה פלסטינה, גם במסגרת פוטופואטיקה, שוב טקסטים הגותיים שמתייחסים. פלורה פלסטינה בהחלט הארוחה שהאספקטים שלה הם פוליטיים, ניסיון להתבונן בנוף הישראלי דרך צילום ישראלי. זה כאן צילום של אברהם אלת, מבט לעבודה של מיכל רובנר, הדיווייד, החלוקה שהיא עושה בירושלים של הברוש הענה הזה. הצגנו כאן גם את סיגלית לנדאו, גם מתוך מוסר מצטרי קוגנית הניסיון בעצם לבנות עולם היברידי, לחבר בין מזרח למערב, אין זמן להיכנס לזה לצערי. כן. הוכחות פרפורמרית בגלריות, זה כאן שיתופי פעולה עם גלריה בווינה. יש לי עוד דקה, אירנה? אני אשמח למשפט ציו, מסכם, כדי שנוכל גם לאפשר לעוד שאלות או מחשבות, כי אנחנו, לצערי, כי האמת היא שאנחנו יכולים... אני עובר מהר לבראשית מחאה, וזה יהיה בעצם מבחינתי הסיכום. ציינתי אירוע של 50 שנה לפנתרים השחורים, אנחנו בוחרים באירוע הזה בשלוש הגלריות לפרוס שלוש תערוכות, שהן שלוש נקודות מבט שונות של שלושה עוצרים. אני מראה כאן טיזר מאינסרט שהוצאנו בשיתוף עיתון הארץ, כי הספר בזמנו שהוצאתי לאור על הפנתרים השחורים בעצם עזל מההוצאה. אינסרט שיצא ב80,000 עותקים, שאנחנו מציגים מובאות ציטוטים מתוך הפנתרים השחורים, מתוך הספר, אבל גם מתוך התערוכות. למשל, תערוכה אחת שהזמנתי את טלי בינון, שהיא גם מלמדת במוסרה, לאצור תערוכה, להתבונן באוסף מוסרה, בארכיון שלנו, להתבונן במחאה של הפנתרים שלנו, ולאצור תערוכה שבו היא מציגה קבוצה של בוגרים של מוסרה, היא קוראת לתערוכה לשון רבים, והתערוכה היא תערוכה אודיו-ויזואלית, שבעצם משמיעה את קולות המחאה. היא גם מחברת בין אחד הבוגרים לרובן אברג'יל, שהראיתי דיוקן שלו, והוא מקריא את השיר הפנתר של רילקה. כלומר, רובן אברג'יל, הפעיל החברתי, הופך להיות יוצר, פעיל, פועם, בתוך תערוכה עכשווית 50 שנה אחרי. שוב, המקום הזה שבעצם אנחנו חוזרים אליו, אנחנו מעדדים אותו וחוזרים אליו שוב.
אני מראה מבט מתוך התערוכה, זה יהיה הסיכום. כך אפשר לראות כאן עבודה של חן כהן, אני בטוח שאתם מכירים אותה, בוגרת מוסררה, שעובדת עם דימוי הגוף שלה, הגוף, סוג של ריפוי, הגוף שהוא, יש בו איזה סוג של חולי, ובעצם מנהלת מאבק עם הגוף שלה, מכפילה אותו, וזה בעצם הדרך שלה לדבר על המאבק, שהוא גם מאבק פנימי שלנו כיוצרים, ולא רק מאבק שהוא מחאה חברתית. בחדר מצד שמאל, עבודה של ניב גפני, שהוא גם בוגר מוסררה, ואמן סאונד, שווה לשים לב אליו, הוא בעצם קובר בתוך הקירות סאונדים שהוא מקליט מתוך המחאה בבלפור, מחאת הצופרים, וכל הרעיון הזה בעצם שאנחנו, מה אנחנו מטמינים בקירות, מה הקירות שומעים, מה הקירות זוכרים, מה הקירות של הבניין הזה זוכרים, שהיה בניין פלסטיני, אם בכלל, אני בעצם חושב על מכשיר שיכול אולי לזהות ולגלות ולחשוף את הקולות שטמונים בקירות המדהימים האלה. אני אסיים במזון מלכות. זהו, אירוע שבו אנחנו נמצאים בתהליך שאנחנו נפרדים מהבניין ההיסטורי לטובת שיפוץ ושיקום ובנייה והרחבה שלו. אני בוחר לעשות תערוכה שאנחנו קוראים לה מזון מלכות. עברתי אותה. שבה אנחנו מזמינים בעצם אמניות פרפורמנס לעבוד עם נשים מהשכונה, הן ביחד מבשלות אוכל, בקומת המרתף של הבניין, שהיה חדר האוכל בשנות ה-60, בבניין שאנחנו נמצאים, בעצם היה בית ספר יסודי לילדי השכונה. בית ספר שקראו לו בית יעקב, הוא היה בית ספר של החינוך העצמאי, של החינוך החרדי, שבו בעצם לימדו מלמדים שהגיעו מהשערים ללמד את ילדי השכונה, בשפה היידיש, ללמד את אותם ילדים, דור ראשון ושני של ילדים של משפחות השכונה. כלומר, הקלש, הניקור, הניתוק מתחיל כבר בשנות ה-60 בבית ספר היסודי. אז אנחנו חוזרים בעצם ממש לקראת פינוי הבניין ועושים תערוכה שהיא שוב היא חווייתית, היא אינטראקטיבית, היא מפעילה שוב את התושבים, ושוב הרעיון הזה בעצם זה להזמין אמנים וליצור פעולה משותפת על בסיס המחקר והעשייה והמצע שלנו. זהו, מהר. תודה רבה, אבי. תודה. זה היה מרתק, ואנחנו מן הסתם היינו גם, יש פה ככה פניות גם אולי מפגש נוסף איתך, אולי נועם. אין ספק שיש פה הרבה, גם המהלך שיצרת במשך באמת 30 שנה, שיוצא, שוב, מתחיל מהמקום, יוצא החוצה ומפזר את ה, במהלך חוצרותי החוצה וחוזר פנימה, ופוגש, שוב, כמו שאמרתי קצת בהתחלה, את המהלך של נועם שיוצאת מהמקום, אבל הולכת אל, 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 סוגיות פוליטיות עכשוויות וחברתיות וסביבתיות ומכנסת אותם במקומות, מציגה את, ה, את ה, אותם כ, כנושאים אוצרותיים קונפליקטואליים במקומות שונים בעולם. אז יש, לזה, יש לנו עוד קר רחב לדבר, ואני מאוד מודה לשניכם על ה... על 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 האושר והפעילות והעשייה ושהבאתם בפנינו, ואם אני לא יודעת, יש לנו עוד קצת זמן לשאלות, אם יש שאלות, אם יש מחשבות, אם אין, אז אולי אנחנו, אני רואה שאני לא רואה בצ'אט, אבל אולי אני מפספסת, אולי אתם רואים. תתחיל לשאלות, אירנה, זה אפשרי. סליחה? לא, יש פה, אנחנו רואים בצ'אט, אני חושבת, זאת אומרת, התגובות כאן שהיה מרתק, ושזה היה, שוב, שיש לנו באמת עם שניכם עוד הרבה דברים לשמוע, ונראה, אולי נעשה לזה המשך. שוב. אביבית הצביעה, אז את יכולה לתת לה... אוקיי, אבל אני לא יודעת אם יש לי, אני בכלל משחרר, אני יכולה לשחרר. אני יכולה לשחרר, הנה, לא, אני יכולה, את צריכה פשוט. כן, אני יכולה. אני רק אגיב שאני עשיתי, כתבתי כמה מאמרים בעקבות השיחה שלך כעת,
כתבתי כמה מאמרים ותקפתי, לא יודעת אם זו הטרמינולוגיה הנכונה, דרך התקשורת החזותית, דרך טקסטים חזותיים של פרסומת, של כרזות, אז אם מעניין אותך, אני אוכל לשלוח לך את המאמרים שלי, אם מעניין בכלל את החבר'ה שנמצאים כאן, מאמרים על חיילים, על כל מיני, גם על הפנתרים השחורים, דרך דווקא הסוגיות היותר, לא של ההיי-ארט, אלא, או בכלל, משהו שאפשר להגדיר אותו כאומנות, אלא דווקא מהפן של תקשורת חזותית, דווקא מה שנקרא ההיסטוריה מלמטה, וזה מה שרציתי ככה להציג. תודה רבה. תודה רבה. האם, שוב, מה שאנחנו מקבלים כאן זה שבאמת אנחנו עוד יש לנו הרבה, היינו שמחים עוד לדבר, ואני מאוד מודה, כי אני חושבת שהעולמות שפתחתם בפנינו הם, שוב, הם צוהר קטן לעשייה שכל הזמן קורית, והיא עושה שינוי. אני חושבת שהיא עושה שינוי בעולם, העשייה שלך, אבי, שהיא מצטברת, והיא באמת אצל אומנים ואצל האנשים, אנשי השכונה, אבל אצל אני חושבת בכל רובד של ההוויה הישראלית, ונועם בעשייה שלך כמובן, בעשייה מתמשכת שעוד מהנאו-ברבריזם ועד הביאנלה בברלין, שבעצם בונה את הסוגיות האלה, כמו שאמרתי. שוב, שאלות, אם לא, אנחנו פשוט לוחצים שאנחנו צריכים לסיים, אז בגלל זה אני נאלצת לסגור את השיחה בנקודה הזו, אבל ומודה לכל מי שהיה כאן איתנו, ושוב, אנחנו מקווים שיהיה לזה גם עוד המשך לפגישה איתכם, ותודה רבה לשניכם מאוד, ותודה לכולכם, ותודה לאיקום. תודה רבה. להתראות, לילה טוב. ביי. תודה רבה, לילה טוב. תודה לך, יואלה. ביי, נדבר. ביי, תודה ותודה, נועם. נועם, תודה רבה.